Okay, yine. קרייטון, 1492, בין ה-11 ל-12, פגישתו של רגנר. Before the party looked for a new member, a guy named Detik met Midnight and gave her information about the Herpes. Later, Regnar, a dwarf looking for Ebril, the queen of Undermountain, appeared after a short meeting with... אני לא יכול לקרוא את זה, זה זז מהר מדי. תסתלייץ את זה. After a short meeting, a deal was struck. Regnar will help the party in the lower levels, and the party will show Regnar the hidden floor of Undermountain. A few moments later, Cell and Midnight tested Regnar's combat abilities. Midnight heated Regnar's armor and transformed into a fire elemental. Regnar summoned a spiritual weapon to attack her. As Regnar was burning, he summoned the spirit to attack Midnight, spiritual guardians. Midnight hurled Regnar into the air as he animated objects to attack her, and she was flying too high for the spirits. As the fire elemental form was about to fall, Cell summoned darkness to see how Regnar react to surprise. Regnar started to avoid attacks in the darkness, buying Cell eternal respect as his objects attacked Midnight. After that, the fight was stopped as Regnar passed the test. The party was summoned to Blackstaff's room. Spell fighting in the street is forbidden. Cell and Shear went to the zoo to buy a chimpanzee. After a short talk, they went back home, not sure about the result. At night, Midnight scryed on Detik, saw him talk to someone, and showed him the platinum coin Midnight gave him. The next morning, Detik and Dion came with a wand of pyrotechnics stolen from a mage in Harbel's tavern. Avaros used detect thoughts to learn about the Harbels from Detik's mind. Shear bought the wand for 100 gold. Okay. ולמחרת פשוט אברוס יצא לטייל עם צל ושיר הלכה לחפש לעצמה רסיס מהשדופל. אברוס יצא לטייל עם צל ושיר הלכה לחפש רסיס מהשדופל. כן, כי עשינו שם יום וזה, ואני לא יודע מה קרה עם רגנר ביום הזה. מידנייט הציקה לצל ואברוס כשהם טיילו. אוקיי, איך אבריל חוזרת? שאלה טובה, בתור התחלה למה אבריל הלכה? אני הנחתי שאבריל הלכה לטפל קצת בבירוקרטיה של השליטה באנדרמאונטן. אפשר להחליט אחר כך או מתי שבא לך מה זה כולל, אם בכלל. סבבה. נתנה לעשות דברים שהיא צריכה לעשות, היא חוזרת. רגע, אתם נמצאים עכשיו כולכם בבית הזה, נכון? אוקיי. שכן. כן. כאילו לא נכנסתם למקום אחר. ב-12 לקייתורן הם, אלא אם כן הם יצאו לסידורים, וגם תלוי מתי אבריל חוזרת. זה לא אמור לקחת לי יותר מכמה ימים, יומיים, שלושה? אני חושב שמבחינת סדר גודל של המשחק זה לקח לך יומיים. אוקיי. אנחנו בעיקרון ראינו, יודעים מה קרה עד ה-13, את ה-14 לא התחלנו. כאילו את ה-13 העברנו בין דם ומונטיים בעיר. לפי הלוח שנה עכשיו ה-12. בוקר. טוב, סבבה, זה התאריך שהיא חוזרת. אוקיי. נראה לי שכחת לקדם. לא, אני חושב שזה היה היום שבו, אז ה-12 היה היום שבו פגשנו את רגנר. כן. אוקיי, סבבה. כן, אתה צודק, זה צריך להיות כבר עוד יום. כן. זה 13. כן, בזמנכם החופשי. אוקיי. כן, מה הסיטואציה בדיוק? אני מאמינה ששעת בוקר? כן. אלא כן עשיתם משהו באותו בוקר? ב-13 לא.
הנה בריל חוזרת. אז אני מניח שכשאת מתחילה את קרלה ומניעת בי, שומעת, אני חושב שאולי כדאי בכל מקרה שנחכה לאבריל. אני רוצה לפגוש בה כנראה לפני שאנחנו עומדים לצאת. אני לא רואה טעם לצאת ואז לא לראות אותה. היא הסיבה למעשה שאני כאן. גיא, בזמן שאתה מדבר, אתה שומע דפיקות בדלת? הדלת תיפתח כי אין מאמינה שהיא לא נעולה. מעניין מי זה, אבריל אף פעם לא דופקת. היא פשוט... היא דופקת ואז היא פותחת את הדלת, כי היא פשוט כזה. אבריל. אבריל, בדיוק מדברים עלייך. באמת, עלייך? אני רשם... קרול מטפל בארוחת בוקר. אין משהו מיותר. מה שאת רואה, את רואה גמד עם שיער כתום, עם זקן שמשלוש צמות, את יודעת, עם החרוזים המסורתיים של הגמדים, עם רונות. הוא הרבה מאוד שריון, שריון מאוד כבד, כולל כסדה. יש מגן על הגב, שני גרזנים, גרזני קרב מעוצבים בצורה, את רואה שזה בצורה אישית כזאת, זה לא מהייצור של הקו של הכל אותו דבר, הם יותר מסוגננים וגם נמצאים בגב. הוא מסתכל, הוא הולך ואומר, גבירה אבריל, אני מאמין. כן, זו באמת אני, ומאיפה כלי הנשק היפים האלה שלך? אלה, הוא אומר בזמן שהוא שולף ומציג, אני אוהב לחשל בזמני הפרטי, אני מוצא את זה מאוד מרגיע, הוא אומר בזמן שהוא מסובב את הנשק כדי שתראה אותו מכל הכיוונים וגם את השני. האם מוצא חן בעינייך? עיצוב, אני חשבתי שזה, את יודעת, משהו קלאסי יחסית, לא משהו יותר מדי מוגזם, שעדיין צריך שחוק, אחרי הכל זה גם יהיה פרקטי. אני חושבת שיהיה לנו הרבה על מה לדבר בזמן שאתה פה, אתה עורך, אני מבינה, נשאר פה כמה ימים? סלחי לי, אני לא הצגתי את עצמי. אני הוא רגנר מבטל המר. שלום לך, רגנר. ושלום לך. האמת היא שאני בא כאן בעניינים רשמיים. האם יש מקום אולי שנוכל לדבר בו? תקן אותי אם אני טועה, שחר, באטל המר היא משפחה לא גרנדיוזית, אבל מוכרת, לא? באטל המר, אני מאמין שזה שבט שהוא יחסית גדול, שבט די מוכר. זה לא, אתה יודע, אצל גמדים יש את זה ששולט בכמה שבטים. כן, זה כן בלאדליין מבוסס מאוד. זה בלאדליין מאוד מבוסס, זה למשל היטים של מיפרל הול. כאילו, אחד מוכר וגדול. אוקיי. אז אני חושב שאבריל אמורה להכיר את השם הזה, זאת אומרת, זה שמישהו מגיע עם שם כזה, זה לא בכך אומר שהוא דוקס או מלך או משהו כזה, אבל זה שם מוכר. זה שבט מאוד מאוד גדול גם. בכל מקרה, אז זה כנראה אגיד לך, אז את מה שאירן אמר. בכל מקרה, כמו שאמרת, אני כאן למעשה בעניינים רשמיים. האם יש מקום שנוכל לדבר בו בנוחות? לא, יש לי חדר פה למעלה. נוכל לעלות לשם. כמובן. תוביל לי את הדרך. ברשותך. אוקיי. היא עולה עם כל הציוד שלה במדרגות, עולים לקומה השנייה. מה? תהנו עם מדרג המדהים. כן, תודה לך, שיר. אתה רואה חדר שהוא בסך הכל די ריק, כי היא תמיד אוהבת לסחוב את כל הציוד שלה עליה מאיזושהי סיבה. ויש שם כזה שולחן קטן וכיסא, שני כיסאות שאתה יכול לשבת על אחד מהם. מעולה. זה בכיסאות, זה בגובה של גמדים או בגובה רגיל? בגובה של גמדים.
בסדר גמור. מחכה שתתיישבי. תודה לך, אתם מוזמן לשבת כאן. מעולה, אני מתיישב. ובכן, אז כמו שאמרתי לך, אני כאן בעניינים רשמיים. למיטב הבנתי, את למעשה טוענת לכתר. תקני אותי כמובן אם אני טוען. לא, אתה צודק לגמרי. הבנתי. עכשיו, העניין הזה הובא לתשומת ליבי והופקדה עליי המשימה למעשה לוודא את אמיתות העניין וכמובן לספק הגנה תוך כדי, את יודעת, אחרי הכל במידה ואכן התבררו הפרטים ויש אמת בדברייך, אז כמובן שצריך להיות מישהו כאן שילווה וישמור. כמובן, כמו שאמרתי שוב, בחסות בטל המלך. בכל מקרה, בואי ניגש הישר לעניין. לכן הייתי רוצה לדעת למה בטל המלך מתעניינים בי כל כך. ובכן, במידה ויש אמת בטענה שלך, אז כמובן הולך לשנות את המבנה הפוליטי לחלוטין. עכשיו... You know this, okay? You know this. למה דווקא אתם? אף אחד עוד לא פנה עליי עד עכשיו. ובכן, אני באופן אישי רואה את זה, את יודעת, יש לא מעט אנשים, או יותר נכון גם מדהים שיכולים לטעון דבר כזה או אחר, אבל יש בדיקות שצריך לעשות. עכשיו, כשאני שמעתי את הטענה שלך, עברתי על הפרטים הראשונים, וזה נראה שאולי יש את האפשרות שזה נכון. עכשיו, אני לא אומר כמובן שאני יכול להוכיח את זה, זה משהו שאת תצטרכי לעשות, אבל אנחנו פשוט רוצים לוודא שבאמת מי ש... איש יושב על הכתר, מי שאמור לשבת על הכתר, ואנחנו בטוחים שבהתאם לכך יכולות להיפתח מספיק הזדמנויות בכל מקרה, בשבילך אחר כך, אם תרצי כמובן, לדבר על דברים שהם יותר פוליטיים. אבל כמובן אין כאן שום דברים ש... איך לומר? אין כאן בדיוק שרשראות, כן? את לא נכבלת כאן בשום הסכם כמובן, ואני לא רוצה שתחשבי את זה, אבל אני רק רוצה שתדעי שכמובן בטל המר היא זאת שדואגת לוודא את זה, ואנחנו חלק מ... המסדר אחראים לוודא שמה שקורה זה מה שאמור להיות. אם תרצי אחר כך לדבר על דברים יותר פוליטיים ושלבים יותר מתקדמים, נשמח כמובן לדבר גם על זה. אוקיי. כרגע עדיין אין בידי את המסמכים הדרושים בשביל לאשר שאני אכן שייכת לשפלת מלארקין. אני עדיין עובדת על השגת המסמכים או דרך אחרת לאשר את הזהות שלי. כרגע אתה יכול לקחת את מילתי ולהתלוות אליי, אתה יודע, כדי לבדוק איך אני, לדעתך. הבנתי. חכי רגע אחד. דרך אגב, אלה, את יכולה לבוא לדבר איתי מתי שנוח לך על מה עברי לסתם מבחינת ההתקדמות הבירוקרטית. אז בזמן שהוא בודק במסמכים, אתם רואים ששיר נכנסת עם טנקרד אחד ביד, טנקרד שני במייג'נד, וניחה את זה כזה, וזה כבד לה, כי היא לא חזקה, וניחה לכם את זה ככה על השידה קטנה, ואומרת, ביי, כזה יוצאת. תודה לך, שיר, זה היה מאוד נחמד. כן. אתם מרימים את זה. תגידו, איך קוראים כאן לניירות? אני לא מוצא, אז אני לא בטוח אם יש לי או לא. יש איזה שם מיוחד, זה לא סתם פייפר. פרשמנט, אתה מדבר? פרשמנט? פרשמנט? איך אומרים את זה? איך הוגעים את זה? ניירות, אתה ניירות של כאילו הוכחה ל... ניירות כתיבה. וואו, לא. אוקיי, אז אני פשוט אעשה mental note, כי אני לא רואה שיש לי כרגע ניירות בציר. ובכן, הבנתי לפי מה שחברייך מספרים שיש במקום דלת מיוחדת שרק
מלך הגמדים יכול לפתוח, ושתי את יכולה לפתוח אותה. כן, באופן תיאורטי. באופן תיאורטי. עוד לא ניסיתי, אבל כן, אני אמורה להצליח. מדוע לא ניסית? כי החלטתי קודם לעשות קצת סיבוב במבוך, לראות עם מה אני צריכה להתמודד, אחרי הכל אני הולכת לנקות את המקום ולקחת אותו. אני צריכה לבנות תוכנית. אתה מבין. כמובן. אני מקווה שבפעם הבאה שאני נגיע לשם, אני אוכל להתלוות אליך ולראות את, את העניין הזה. במידה וזה נכון, זה כמובן יכולה להיות ראייה רצינית לטובתך. אתה תוכל להתלוות אליי? אתה צריך לחזור לדווח לממונים עליך? שיש לך קצת זמן. אני נשלחתי לכאן כדי לוודא. וכפי שכל גמד צור שמכבד את שבטו, אני אעשה מה שמצפים ממני. אז אני מבינה שאתה לא מוגבל בזמן, אתה תשלים את משימתך. מה שיהיה צריך, אני אעשה. אוקיי, שמחה לשמוע. יצא להם לבחון אותך קצת, אתה יודע, הם קצת חשדנים לגבי כל אחד שמצטרף לקבוצה. אם לא, אני יכולה לדבר איתם, הם יסתדרו לך עכשיו משהו מהיר. לא, זה בסדר, אני עדיין קצת מנקה פיחה מהזקן. אז אני מבינה שכבר עברת את המבחנים. טוב, מצוין. אנחנו נתנגד לעוד חבר קצת. אפשר להגיד שעברתי את טבילת האש. אם אפשר לשאול, מה בדיוק קרה שם בעצם ב... איך הגעת למצב שאתה נחק היום בו? מה אתה מדבר? על זה שהצטרפתי אליהם? לא, אני מדבר על זה ש... איך את כרגע לא במקום שאת אמורה לקרות בו? אם קרה איזשהו אסון חיזקנו של ריורקס, מורדין, או אם... אני לא יודע, היה איזשהו משהו שגרם בעצם, אני לא יודע, לאיזשהו רשומה לאבד או שאליץ אתכם לנדוד, מה בדיוק קרה ש... אתה לא גלגלת ממש גבוה בהיסטוריה על מלרקין? נכון, תזכיר לי, לא? כי כנראה אני שוכח כאן משהו. אני חושב שגלגלת ממש גבוה כשעשינו את זה. כן, גלגלתי. תזכיר לי את התשובה? אז את פחות או כמה גלגלת, אני לא זוכר. אני חושב שגלגלתי איזה 20. כן, אני חושב שזה 20 ומשהו. אז אתה יודע ששבט מלרקין הוא נחשב סוג של שבט אבוד, כי הרשומות עליו די נגמרות, הרשומות הפומביות, המייג'ר לור נגמר לפני כאלף שנה, שבו... שהשבט הזה התיישב באזור של ווטרדיפ לפני שהאלפים בכלל היו פה. לא, סליחה, אחרי שהאלפים היו פה. אבל אחרי שהמכרה שלה נגמר, הם קראו את כל את ההר התחתית, ואחרי שהמכרה נגמר, והלסטר התחילה לעשות לנצרות, הם די התפזרו והקטנו והתנדפו. ואם תחפור... על רשומות של אם יש מלרקין חיים, כנראה שתמצא אחד פה אחד שם, אבל השבט כבר מזמן לא בגדולתו. בגדולתו הוא היה מאוד נחשב, הוא היה מאוד עשיר, אבל it's lost to the pages of history. בגדול, אני מבין שאתה אבל אנחנו לא יודעים מה קרה בדיוק לרשומות האלה, זה פשוט עניין של חוסר עניין ציבור, ברגע שהשבט כבר, ברגע שדי הלסטר הביא את הדורגה וכל המפלצות ועשה להם צרות והם היו צריכים לברוח משם, הם היו כבר הרבה יותר קטנים וחלשים. כי הוא עדיין מאוד חזק. אני מניח אבל שאנחנו שהם מתים, לא? השבט. לא כולם. זהו, הם כל כך נמחקו מדפי ההיסטוריה שסיכוי לא רע שפשוט הם כבר לא קיימים יותר, אבל you can't keep a good dwarf down. הבנתי. אוקיי. Okay. אז אנחנו יודעים פשוט שהם התפזרו בהר התחתית ויותר לא נשמעו. לאן משפחתך הלכה אחרי הר התחתית?
ארטפיל, זה היה לפני 1,000 שנה, זה היה כמה דורות אחורה. הם נדדו, מאז הם הספיקו לחזור. כיום המשפחה שלי נמצאת ממש כאן, בעיר שמעלינו. וכאן גדלתי. או, כלומר, משפחתך, אביך או אמך, נמצאים כאן? למה אתה רוצה לפגוש אותם? הם לא יותר מלכותיים ממני, אני יכולה להבטיח. כמו כן נהוג לאיזה דייטה 2 קודם לפני שמביאים לראות את ההורים. תגיד רגע, אם ההורים שלה עדיין חיים זה לא אומר שאבא שלה ואמא שלה הוא למעשה המלך לפניה? לא. גם למשל אתה, זה שאתה שייך לסוג של משפחת מלוכה, זה לא אומר שאתה בהכרח בתור לכתר, זה... תסתכל על איינס. תסתכל גם על האנגליה, אני בעיקר חושב עכשיו על אברון, שלמשל, זה שאתה שייך לבית כניס, זה שאפילו יש לך דקניס בשם, זה לא אומר שאתה מנהל את השבט, זה אתה יכול להיות בן דוד שני, 3 times removed של הברון, אולי. לפי מה זה בדיוק? אתה יודע, לפי מה? אם זה לא לפי עובר מאב לבן או... זה די כמו די מה שאלה אמר, ש... הנסיך שנפטר לא מזמן היה בעלה של המלכה, הוא לא היה מלך. כן, הוא היה בעלה של המלכה, והוא היה, אם לא טועה, הוא היה אמור לקחת את הכתר אם היא נפטרת? אבל... נראה לי זה אחד הנכדים שלה. אולי, אבל כרגע למשל יש משהו כמו... אני חושב שאפילו סדר גודל של 20, אולי 30, מה שנקרא Working Royals, שהם איפשהו בסדר לכתר, וסביר נניח ששני שליש או שלושת רבעי מהם, לא, אין להם שום סיכוי אפילו לחשוב על ללכת להיות מלך מתישהו. אם אני זוכר נכון, באנגליה נכון לעכשיו, זה הנכדים שלה יהיו מלכים, יהיה אחד מהם מלך, אבל, לא אוקיי, הבנים שלה. השאלה שלי היא, אבל מה הסיסטם? הבנתי שזה לא בהכרח, אבל השאלה היא, מה בדיוק הסיסטם? מה אומר בעצם? מי זכאי ומי לא, ולפי מה התור? אני רואה את זה, מי שהוכח את שזה ברמת הכבוד שלו, ושיש לו את קשר אדם מתאים. זה, שחר, אני חושב שזה עניין של הייטקט, כאילו, המשפחה שלה יש לה את הזכות לקחת את הכתר, אבל היא, אבל צריך לקחת את הכתר. זה כאילו, כמו שזכר, באטל האמר כן היו המלכים של מיפרינול, אבל השליט ההכרחי של באטל האמר הוא לא מלך שם, הוא השליט בלי להיות מלך. הבנתי. זהו, ש... תקעה בדלת כזה? תכלס מה שאבריל מנסה להוכיח ומה שאתה כנראה רוצה לוודא זה שאפשר למתוח את השושל, שבאמת אפשר למתוח את השושל שלה בצורה מוכחת ממנה אחורה אל מלך מלאר. אם היא יכולה להוכיח את זה, אז היא... יש לה את הטענה לכתר. זכאית לאלית לדרוס. יש לה את הטענה לכתר, כן. פיינה. אוקיי. אני מניח, השאלה שאני שואל על הורייך, כמובן לא שאני לא מאמין לך, זה פשוט, את יודעת, בעניינים האלה צריך כדי בעצם לטעון את הטענה שאת טוענת, ובעצם שזה יקרה, את צריכה שתהיה לך טענה מאוד מאוד חזקה, כלומר, את תצטרכי לאסוף הרבה מאוד ראיות שיצביעו על כך. לא, תחשב על זה גם מקרה של היום יש לך הרבה אנשים שנקראים כהן או הכהן, וכמה מהם יכולים את למשוך שושלת אחורה לשבט כהן? שבט לוי? לא הרבה. תהיתי, כן יש להם מלך למפריל הול. הם החזירו לחיים את המלך הראשון. ועכשיו הוא גם המלך הראשון וגם התשיעי שם. אתם שומעים בדלת, ואתם רואים מטאטה, וכאילו הדלת נפתחת ומטאטה נכנס, ואז אתם כזה, לא רגע, היא פה, אל תנקה, והמטאטה כזה פשוט חוזר. סורי, המטאטה נועד לנקות פעם ביום, ותודה עד איך זה. אני רואה ש... כן, זה... בית. לא תחשוב שהם לא רציניים, הם באמת רק מנסים לעזור. היי, יש לו משרתים. היי, קיבלתם שני טנקרדים של איל גמדי. אני לא יודע על מה אתם מדברים. בהחלט. אגב, אני בודק את הטנקר, מריח אותו ככה מקורי, או שאתה מביא לי זיהוי?
זה התגמדי שיש פה למטה, זה לא מים עם פרזנטיישן, ולא היית מפחיד גם ככה. מעולה. ברשותך. אני גם חושב על זה שפרסדיג'יטיישן יכול לטבל דברים, אבל הוא לא הופך אותך למישלן שף. הוא די מסוגל להפוך, הוא מטבל, זאת אומרת, הוא הופך מים חמים לצ'יי מסאלה, זהו. פחות או יותר, זה הסדר גודל. הוא בשביל את הטעם, זה לא יפעל כמו אלכוהול, אתה לא תרגיש את ההקצוץ. תשתה אותו. טוב, בכל מקרה הנקודה שלי הייתה שאם הורייך כמובן בחיים והם יכולים גם להוכיח את הטענה שלך ואולי יש להם גם עוד איזה שהם הוכחות משלהם, למשל את יודעת שיש הרבה מאוד מעין תכשיטים משפחתיים שעוברים בירושה שיכולים אולי גם כמובן לעזור, כל דבר בעצם שיש לך שיכול בעצם להוכיח את זה יכול לעזור כאן, אם המשפחה שלך תהיה עדה לזה, זה כמובן עוזר, אם כי בקצת פחיתות, אלא אם כן יש להם איזה הוכחה משלהם, או משהו משלהם. מה שאני בעצם מנסה לעזור לך כאן, זה להגיע לנקודה שבה את מוכיחה את הטענה שלך ללא שום ספק. עד עכשיו עוד לא חשבתי לערב אותם בסיפור, אבל רציתי לעשות קצת הכנות לפני, ולראות איך אני הולכת להוציא את התוכנית שלי לפועל. אבל תכלת בזמן הקרוב אני אקפוץ לבקר אותם ומאמינה שאני אקבל את עזרתם ואת ברכתם. ואני אחפש כל מה שאני יכולה למצוא בבית שלהם. טוב ויפה, טוב ויפה. ובכן, אוקיי, אז יש כמובן את העניין הזה, יש את העניין עם הדלת. אם יש כל דבר אחר שאת יכולה לחשוב עליו או שאולי אני יכולה לעזור לך, אני כמובן... אני כמובן אשמח לסייע לך, בין אם זה להכנסות לחפש איזה שהם מסמכים משפטיים עבודים, דיוקנאות, אולי איזה שהם מסמכים, כל דבר בעצם שצריך איזושהי עזרה בירוקרטית, אני גם כמובן אוכל לעזור. אז זו בהחלט תהיה משימה לא קלה, ולכבוד הוא לזכות לעזרתו של בן באטלהמר. יש לך עוד שאלות? אני חושב שאני לא רוצה להכביד עלייך יותר מדי נכון לעכשיו, אבל מדי פעם אולי נשמח שנוכל להמשיך ולדבר ולהעלות רעיונות. בוודאי, ותודה לך שאתה נותן בי את אמונך למרות שאין לי הוכחות עדיין. אני... את יודעת, אני לא חושב... את... יש הרבה אנשים שטוענים את הטענות אלה. עכשיו, אני, חלק מהאנשים אפשר לדעת עליהם, את יודעת, שהם יותר דיבורים מאשר מעשה. בנוגע אלייך אני טועה, ואני אשמח כמובן לגלות שאני אכן שם את אמוני בגמדה הנכונה. אל תדאג, אני עוד אוכיח לך. מעולה, מעולה. אז אני, כמו שאת רואה, אני כבר מוכן לצאת. אם יש עוד משהו שצריכה, אני כבר מוכן ועומד לרשותך. אוקיי, תודה. אני הולך לבדוק אם שאר חברי הצוות מוכנים גם הם לצאת. כמובן, כמובן. דרך אגב... נעמדת והיא מקווה לך לצאת החוצה. דרך אגב, אילם, אני גם רוצה להבהיר, כרגע במיסרל הול אין מלך, יש סטוורד. כן. הוא לא נחשב בן מלוכה, וזה משהו שגם מה שמעניין אותי להתעמק פה זה גם רגנר וגם אבריל אמורים לדעת שאם אבריל מצליחה להוכיח, במיוחד אם רגנר מוודא את זה, שהיא מלכה, זה עושה המון צרות לכל המלכים של הגמדים, וכנראה הכי הרבה לאחראי על מיסרל הול. זה ממה שאני יודע, היה מלך ב-370 במפריל הול. זאת אומרת, זה אחרי שהמלך העשירי מת. כן, זה עבר זמן. אני חושב שכרגע הם ב-13 או משהו כזה. סבבה. כי בעשירי נגמר המלך האחרון שאני יודע עליו. כמו כן, אני אזכיר לכם ש... אני לא לגמרי סגור איפה זה כרגע,
אבל יש לכם את הכתר ויש לכם את היד. הכתר אצל אבריל. כן, הבאנו את הכתר לאבריל. אני חושב, הוא כתוב בתוך הציוד של החודש, ב... לא אחזרתי לכם כדי שתתקנו? כן, שלחנו אותו לתיקון בהם. אין לנו לכם את לתקן דור ונקרפט, יש פה מישהו שיתקן את זה? הבעיה היא שהכתר הזה הוא... הבעיה זה שהכתר הזה הוא די קריסטל יצוק או קריסטל חרוט. אין ממש דרך to reconstruct it, חוץ מ... כנראה... אם לא. אולי מנדינג, אולי מנדינג יעבוד, אבל גם... פאבריקייט. כן, פאבריקייט. זהו. אם היה לי כמה ימים, אז כאילו, אין בעיה לשני אחי. אנחנו... שמנדינג... כמה שבועות. האם יש לכם את השן שנשברה? זאת השאלה, כי אז מנדינג יעבוד. לא, אמרת שזה אוכל בתוך האקסון. כן, אז רק פאבריקייט יעבוד. כן. אז היינו צריכים יותר, אם ההנחה ונמצא את החומר המתאים, לא אמורה להיות, זה הכתר אמור להיות שלם כבר. כן, השאלה היא כמה עולה לנו החומר המתאים. כן. האם אפשר לקחת את זה מהגרזני הקריסטל בקומה 6? למען האמת? תן לי רגע על זה. I'm gonna check something. בשביל מה השגנו גמד גדמת אם שלא יבין לעבוד? גמד שיודע את העבודה, לא סתם איזה גמדה חסרת תועלת שמחלה את זמנה בלי לכן, כן. כן. אגב, בלי שריון בכלל, נכון או שאת עם שריון או... לא, יש לו פרסט. מה לי שאני בלי שריון? לא, החלפתי אותו. כן, החלפת אותו כי את לא צריכה את הארמור אוף רזיסטנס. נכון, זה היה לסטייג'יק רזיסטנס וזה היה חסר תועלת ברוב המקרים. וזה תפס לי אינטיומנט. כמה שטויות אנחנו אוספים בזה כזה? חלקם זה משנה. לא, הגרזנים לא יעבדו. כן, אבל חלקם לא משנים, כמו הכס מקומה 7. הכס מקומה 7? כן, זה בחדר 46, הכס של מדגוף, שלקחנו לו פשוט ושמנו את זה באחוזה. The throne is made of iron and stained glass. לא, אמרתי, זה לדוגמה לא שימושי. כן. מה היה למצוא את החומר המקורי, כמה הוא נדיר? אם אתם רוצים שאני אזכיר לכם, אז איך השגתם את הכתר? שנייה, בדיוק. מצאתם מעמד שעליו היה רוקינג קריידל לתינוקות, בערך כזה, גם עשוי משייש, ובתוכו פסל של תינוק. וברגע שעשיתם את הפסל של התינוק, אז הוא הפך לכתר. זה היה חדר 11D, כן? כי זה מה שכתוב. כן, והכתר הוא עשוי מקריסטל מאוד מאוד שקוף, הוא פריזמטי. הוא... אתה שם אותו מול האור, הוא פשוט שובר את האור. טוב, צריך למצוא מישהו או משהו שיודע למצוא את החומר הזה, ואז אני יכול להכין אותו. את זה אני יכולה לעשות. האם היד עדיין אצל צל, או שמישהו לקח אותה, או מה עשיתם איתה? אני מחפש לראות איפה כתוב שהיא נמצאת. רוב הסיכויים שזה על צל. רגע, מהבור צריך להוריד את הכתר, כי הוא לא נמצא כבר בבור. לא, זה אצל צל. אז מכיוון שצל בא והולך, אתם יכולים להחליט איפה זה נמצא. אוקיי. זה יכול להיות בבור, באחד הטבעות. אחד הטבעות. כן, בואו נוסיף לבור. Hand of the King. דוב דקים.
אני לא טועה, מישהו התנגד לכך שלקחתם אותה? סקרול. כנראה סקרול. כן, אבל אני חושב שכנראה סקרול, אבל לקחו את זה כשהוא לא היה פשוט. כן, אבל אני חושב שלקחו את זה מתי שהוא לא היה. כן, עשיתם את זה מאחורי הגב שלו. כן, זה היה אחד מהקשיים, סקרול. End of the Dwarven King. אז יש לכם את זה, ואתם יודעים, אני אומר, כן, אתם יודעים שהיד פותחת את החדר. אני לא זוכר מה קרה רק בבדיקה, היד של אבריל גם פתחה את החדר? לא בדקתם. מה שלא ניסתה. לא בדקתם. זה הולך להיות פדיחות אם לא. זה יעבוד. זה יעבוד. נראה לי. מקסימום אנחנו... פיקטור מיראל. וואו, תראה, מה זה? אנחנו שמים את היד מהר והיא נפתחת, זה כזה, או! על זה... מיינר אילוז'ן, מייג'ר אילוז'ן שזה... שמייג'ר היא פותחת את הדלת. אני רק אגיד לכם ש... כן, אתם יודעים שצריך את היד של המלך בשביל לפתוח את הדלת? ואם אבריל תפתח את הדלת זה די ההוכחה. ועכשיו אני אגיד את זה ברמת השחקנים, מכיוון ש... בשביל לבדוק את זה, כל מה שצריכים, אתם יכולים לעשות את זה עכשיו, אתם יכולים פשוט ללכת שם ולעשות את זה. ו... I won't make it that easy. יהיו בעיות, יהיו אנשים שיתנסו לעצור אותנו מלעשות את זה. אני מניח שהרעיון של צל היה בזמן שאף אחד לא שם לב לגעת עם היד בדלת כשאבריל נוגעת, אבל אין את צל. היה קלה? עם התוכנית? כן. צהר, לא חייב לחכות לו. מעולה, אז בכל מקרה אחרי השיחה... רגנר יצא ויגיע ללובי מוכן לצאת. אוקיי, תכלס כל הדברים שלי ארוזים, זה פשוט מרימה אותם ויורדת אחריך. כל האחרים כבר נמצאים למטה? כן. כן, מקום פה זה אחר. זה שני ספרים או כזה. ככה... איפה החברה החתולה שלכם? אני לא יודע מה שם, של הגזע. היא תגיע, היא כנראה בתור איזה אח בראש או משהו איפשהו כאן. יש לה דרכים משלה להגיע אם היא לא כבר בתיק של מישהו. אל תדאג לה. היא שם מעבר לקשת כשלה מקווה לגלגל יותר מ-15. זה יותר מ-15. אני לא טועה, אברוס בילה כמה שעות טובות ללמוד, נכון? כן. מה הספקת? בוא נראה. אני אפתח את זה. נתן לי... אולי זה היה 6 שעות, משהו כזה סגרנו בסוף, או 6-4 שעות. התחלתי ללמוד מה זה היה. איזה זה? סורי על זה. לא, זה לא זה. איפה זה? שיט. אני לא מוצא את זה. גליף אוף וורדינג. אוקיי. טוב, אז בזאת אתם יורדים חזרה? כן. אוכל ארוחת בוקר לפני שנצא. חשוב מאוד. שור. הארוחה החשובה ביותר ביום. בלי זה הדלת לא תיפתח, צריכה אנרגיה. זאת הארוחה הראשונה ביותר ביום. אז הבנתי, האוכל שנתקלס בכמה דור הגרדים במבוא אחת. הכנת פאבריקייט היום? כן. אתה יכול להפוך את היד של המלך לטבעת בשביל אבריל? חמאים.
שקט, זה, אתה לא שומע את זה. אני שומע הכל. כן, הכל הגמד. כן, זה ממה היד עשויה, אני לא זוכר. עצם. אוקיי, כן, אין בעיה. רגע. לא מאמין שאתם עושים כרטט את זה. רגע, אברו, אז נראה לך, אבל שזה יפעל, זה עדיין יחשב היד של המלך? מה שכדבר כן, לא? לא, זה כבר יהיה טבעת שאתה... אתה רוצה לבקש לזרוק על זה ארקנה נהרן או משהו? כן, יאללה, נו, נזרוק ארקנה. מה בדיוק אתם מנסים לעשות? אם הוא הופך עם פאבריקית את היד של המלך לטבעות לאבריל. לטבעות בשביל אבריל. האם זה עדיין יפתח כשהיא הגעה עם הטבעות שעשויות מעצמות של היד של המלך? אוקיי. אני אגיד לך מראש שאתה יודע שזה יהיה a tricky situation at best, ואתה מסתכן בלהשמיד את, את מה שאתה יודע שפותח לדלת. היד של המלך היא כאילו ליטרלי נראית כמו יד? כן, היא יד... לא היד שלו, היא יד שהיא תכלס באמת עצמות מהברך כאן שמוחזקות על ידי אור מצומק ושחור. והוציאו את זה מהקבר שלו. מקסימום קורא למשהו, יש לנו אחת נוספת אם קורא למשהו. יש לנו שתי ידיים של המלך? לא, יש את הקבר שלו. יש אחת שאתם יודעים. רגע, לא חיפשתם בקבר והיד השנייה נהרסה או משהו או שלא? לא, פשוט צל הוציא כמה שיותר מהר את היד, שיר לקחה את המגן, מישהו אחר לקח את הפיק. אוקיי. פשוט אם זה היה נגיד רק העצמות של כף היד, אז היה אפשר כזה לחבר טבעות לאצבעות ואז היא לובשת את זה כמו כפפה. אבל זה יותר מזה, אז לא. יכול לעשות שזה כאילו, זה יהיה כאילו העצמות יהיו כמו כפפה ו... אתה יכול לחבר את זה לכפפה שתהיה כפפה עם העצמות פשוט בחלק הפנימי. כן. זה אני יכול. זה יהיה קצת מוזר, אבל זה אפשרי. טוב, בוא נקנה כפפות. שוב, בוא נכין כפפה. הדבר הכי טוב להטיל איתו פאבריקייט. כן, which is great, כזה. Why not? זה לא בזבוז של נחשים בשום מצב. כן, זה לא רק בזבוז של קסם רמה 4 בכלל. מה, ממש... לא, זה אחלה קסם וניצול שלו. מה משתמש בזה בשביל לתקן את הקטע או שאתה עושה גם בגלל? את הקטע, אני לא... אנחנו צריכים למצוא את החומר, ככה שזה קצת... כן, צריך את החומר. אז... אבל את פאבריקייט אני בעל לעתיד. אירן, יש באזור ג'ולרס שאפשר להביא להם את הכתר ולסמוך עליהם שימצאו לנו את האבן ולשלב להם כשהם ימצאו? בטח, שאפשר לסמוך עליהם. אתה תמיד יכול לשאול. אתה בווטרדיט, אתה תמיד יכול לשאול. טוב, אז אתה הולך לחפש כפפות, אני הולך למצוא מישהו, לחפש, לשאול את פרש יש ג'ולרס שאפשר לסמוך עליו. אתם מוצאים על זה את היום? לא, מה, צריך יום בשביל למצוא... צריך יום בשביל זה? אם אתם מותחים עכשיו לייצר דברים... לא, לא, לעשות פאבריקייט זה לא יום, ולקנות כפפות זה לא יום, ללכת לשאול מישהו בפורס גריי איפה יש ג'ולרר שאפשר לסמוך עליו, זה גם לא ייקח יום. כן, זה כאילו מקסימום שעה-שעתיים. אין אפשר לבקש עם העזרה מהעוזר של ויירה שמכיר אותנו, שאנחנו עושים לו צרות, שעושים לה צרות, והיא לא רוצה לראות אותנו עכשיו. בטח, אתה רוצה לומר שזה ייקח לנו יותר מדי זמן? אותו דיפ לא כזו גדולה. היא די גדולה. זה ייקח לכם כמה שעות. נרד בצהריים. אוקיי. יש המלצה מפורס גריי על... תכשיטן שאפשר לסמוך עליו, נשאיר אצל את הכתר, נאמר תמצא לנו את האבן שזה עשוי ממנה, אנחנו צריכים ככה כמות. כשאתם מגיעים
תכשיטן, אז הוא, ותשאלים אותו לגבי זה, אז הוא אומר שהוא לא רואה דברים כאלה לעתים קרובות, ואם אתם רוצים משהו בדיוק כמו אותו סוג, הוא צריך לשמור את הכתר. אוקיי. עוד כמה ימים, לא בטוח כמה, נחזור לראות אם יש לך את זה ונשלם לך, אתה דורש מקדמה או משהו? רגע, אני גם איתכם שם? לא. אתם מדברים על דברי גמדים, הוא הלך... אה, זה בזמן הזה, אוקיי. אז אתם משאירים לעשות את הכתר. כן, או לשאלות, שירשו, אתה רוצה מקדמה או משהו בשביל לקנות את זה, הכל תקין? לא, אני צריך לחפש... איפה אני יכול למצוא דבר כזה. אוקיי, רק תדאג שלא יגנבו לך את הכתר, אחרי זה... אמרו לי מספיק פעמים לא להתחיל קרבות קסמים ברחובות, אני לא רוצה לעשות גנבים. אוקיי. זהו. שנייה, אני צריך להדכן כמה דברים. כן. לקראת, קצת בבוקר מאוחר מגיע ז'אן, זה שפגשתם בבית איך אומרים את זה לכל הרוחות? גן חיות. והוא רוצה לבדוק שאתם, זאת אומרת, אם אתם מוכנים לשלם הרבה על השימפזה, אז הוא מוכן לקחת את זה, אבל הוא רוצה לבדוק שיהיה לה בית טוב. איפה הדרואידית הזו? איפה הדרואידית הזו שצריך אותה? עוד לא פה. עוד לא פה. בסדר, אתם רוצים שאני אקבל את פניו? למרות שאין מושג למה הם רוצים שימפנזה בכלל? בוא נעשה פינג ליואל. הם רוצים תחליף לגובלן שהרגו לידן. כן. אז למה דווקא שימפנזה? כי זה הכי יומנויד שאפשר במובן שלו. אופוזבל סאנס. איי איי איי. תמיד אפשר לחכות ולעשות את זה אחר כך. בסדר מבחינתך. כן, אפשר לעשות את זה אחר כך. ומתי יואל יגיע? אוקיי. אתם חוזרים בצהריים, אנחנו יכולים להתארגן ולצאת כבר. ערן, למה יש פה מלדות? בינתיים, ערן פשוט מדליק מקטעת ורוצה ש... למה יש מה? ערן, תסתכל בפינה השמאלית העליונה, מעל המפה. למה יש פה מלודי בלי טוקן? לא יודע. לא אמור להיות. בוא נחזור לענייננו. סורי, בעיות אינטרנט. כן, שנייה, אנחנו ב... אני מחזיר לעצמי את הדארק ויז'ן שחסר לי. למה חסר לך? אני לא יודע למה חסר לי, אני החזרתי לעצמי את המאה ה-20. האם ראית שזה ככה גם בפרוטוטייפ טוקן? אני עכשיו מתקן את הפרוטוטייפ. אוקיי. מה אתם עושים? חזרתם מבוך. טוב. לקומת שש. כן. יש. אתם רוצים להגיע לקומה 6? כן. אוקיי, רק רגע. בדרך גם אומרים שלום לדרואידית, שלום לדוב שעוקב אחרי שיר. עוד לא... אם אנחנו עוברים משם או שאנחנו עוברים למקום אחר? עוד לא שמתי קירות בקומה 6. אוקיי. אז בוא פשוט... אז בוא פשוט נגיד זה ככה. אתם... וואלה, האוברלי שלי לא עובד ככה עם יואל או פה. אין לכם בעיה להגיע לקומה 6. אתם עומדים בהיכל הגדול. אני חושב שאפילו סיכוי שזאת הפעם הראשונה שאבריל רואה את החדר הזה. כי נכנסתם פעם קודמת... אחד לשם עם צל. פעם קודמת נכנסתם מאחורה. נכון. אז אתם עומדים בהיכל עצום, מלא עמודים, גם במרכז שמחזיקים את התקרה, גם בקצוות, המון מהם, הם מפיקים אור יקרות. על הרצפה יש ציור גדול של הר עם שלוש פסגות
שבתוכו יש מה שנראה כמו אבן חן, והוא סוג של יושב על איפה שמתחילות המדרגות לכיוון החדר שהוא לבהר. ואלא אם כן ניקיתם את זה, עדיין יש פה כמה גופות של דורגר. לא, גופות שכל הדורגר הגרדים נמצאים בחדר. כולל אלו שהיו בהתחלה? כל גופות הדורגרדים נמצאים בחדר. אוקיי, אז אני לא חושב שניקיתם את השאריות דם. לא, את זה לא. אז יש פה הרבה. בחדר יש מקום שנערך בו קרב גדול, ויש על הבמה קצת יותר מורמת, יש מזבח קטן, ולידו שני פסלים. של מה שנראה כמו גמדים מבחינה פרופורציונלית, הם פשוט בגובה של 2 מטר. בוא נראה. בעצם יותר כמו 3 מטר. אוקיי, אז רגנר, בעיקרון פה היו דורגרדים, שבהתחלה היו נחמדים, ודיברנו איתם, ועשינו איתם עסקה, ואחרי זה בלילה, כשהלכנו לישון, הם פשוט תקפו אותנו. כמובן שתם תקפו אתכם. כן, היא מוציאה ראש, זו הייתה המנהיגה שלהם. מוציאה אותה כזה לתיק. איכס. את שומרת את הראש שלה בתוך התיק שלך? הוא מקובץ. בסדר, אל תדאג. אתה צריך, זה כלי נפלא בשביל להבחיר אנשים. במיוחד הרוגרדים. מבט על עברית. זה כלי, תגיד לי, אם מישהו היה בא אליך עם ראש של אחד מנהיגי השבט שלך, לא היית חושש ממנו או רוצה להרוג אותו? שיר, למה את מחזיקה את זה? אני לא הייתי חלק מהקבוצה הזאת כשהם היו במקום הזה ותקפו את כל הגמדים. לא, שלא תביני אותי לא נכון, כן? לתקוף דורגרדים זה כמובן מבורך. דורגרדים הם... אחרי שעשינו איתם הסכם עוד. כמובן, כי דורגרדים הם... אני מתבייש לומר את זה שהם בעבר היו גמדים, אבל הם הושחתו. והם היום לא נשאר בהם שום סמל לזה. זה כמובן צריך להרוג אותם ובהחלט לא לסמוך עליהם. זה דבר טיפשי. מאוד לעשות. ואני שמח לפחות שלא היית חלק מקבלת ההחלטה הזאת. זה לא החלטה חכמה במיוחד, אם תרשו לי. לעשות איתם הסכם? כמובן. אתה לא חושב שצריך לתת הזדמנות לכל אחד שהיה גמד בעברו? אולי עדיין נשאר בו משהו טוב. הם כבר לא גמדים יותר. אני מצטער להגיד את זה, אבל הם נתנו רדיפת בצע שלהם להשחית אותם. הם לא יכולים להשתנות. הם תראי אותם, הם כבר נראים שונה מבחינה פיזית. הם לצערי, ואני אומר את זה בכובד ראש, אבל הם מעבר להצלה. לפי ידע כללי גמדי, הדורגר באמת היו גמדים פעם, היו חלק מהעם הגמדי הסטנדרטי, אבל לפני על כמה אלפי שנים זאת קבוצה שהחליטה שהם מעדיפים לשדוד ולגנוב בשביל להשיג את היצירות פאר שלהם, הרבה יותר מאשר ליצור אותם בעצמם, וכמובן שהושחתו על ידי אלים אפלים ועברו לגור באנדרדארק. גם תקן אותי אם הייתם, כמו שאני זוכר, גם חפרו עמוק מדי ונתקלו במיינד פלייר שהנצלים. הפתו על ידי המיינד פלייר, יותר נכון, והושחתו. כן, הם הושחתו. זה למה הם פסיונים הרבה פעמים. כן, כמו שאת יכולה לראות, הם הושחתו על ידי המיינד פלייר, זאת אומרת, אני מצטער לומר את זה, אין להם ישועה. מלבד אחת, אני אומר, אני מציג את הרור. כן, הגישה שלך בהחלט, אני לא יכולה לומר שאני לא מסכימה איתה, אבל אני משתדלת קצת להתרכך, אתה יודע, לקראת התפקיד שלי כמלכה. אני לא רוצה להיות מלכה אכזרית מדי. כן, בנוסף לא מתחמשת בחרב הרבה פעמים, לא בפטיש. זה שונה. כן, אם תרשי לי כמובן. אני חושב להיות מלכה רחומה ומתחשבת, זה כמובן דבר טוב, אבל צריך לדעת גם במי. המלכה צריכה לדעת להקות בזדון ולהגן על עמה. זה כמובן לפחות מה שאני חושב שמצופה ממנה. כמובן שאני אתקוף את מי שתוקף אותי, אבל
אם אפשר להבריח אותם מכאן, להפחיד אותם, אני עדיף לעשות את זה. הבנתי. טוב, אוקיי. בכל מקרה, טוב שהם פה לא כאן. אני לא יכול להבטיח מה אני אעשה כשאני אבוא אותם. כן, כשאנחנו, אם נתקל בהם לרום זלנה, אז אני אעצור אותך. וואה. עכשיו זה כזה, I'm dead. עם כל הכבוד, אני לא חושב שתוכלי, כמובן, לעצור אותי ברגע שאני רוצה לעשות משהו. אבל כמובן לא הייתי רוצה להביא בכלל את המצב הזה לידי מבחן. אבריל, הוא לא ראה אותך קורסת. אני בסך הכל גם אדם מאוד רגוע. בוא נגיד שאני מעדיפה שלא תראה אותי במצב הכועס שלי. אבל אם אנחנו נתקל במצב, אני מתנצלת מראש, זה יהיה מאוד למלכותי מצידי. שנמשיך. מה אתם רוצים לעשות? אוקיי. הולכים לדלת ואבריל שתמחים כוח. לא? אבריל, הזכירה ללבוש את הכפפות שעבר, את הכפפה שעבר הסכין? כן, כן. את מבילי? כן, כן, ברור. כפפה שלך. אוקיי, אז הכנת, מה עשית בדיוק ליד? אוקיי. לקחתי את היד, עכשיו את העצמות בעצם אתה כאילו מגדיל את זה ככה שזה יהיה סוג של הולו, וכאילו אתה עושה כזה חור, כאילו... נותן, מוסיף עוד איזה נקודות ככה שזה יהיה גמיש. זה בעצם סוג של כפפה קשיחה כזאת עם האור והעצמות. אתה מכיר בון פלייט? סוג של בון פלייט, כן. זה שומר על הצורה הכללית, שומר על העצם, רק טיפה עושה כמה חורים והרחבות וחתך בתחתית כדי ללבוש את הכפפה. כן. כאילו חור, וחור עם בד, וכאילו... מסדר את זה שתהיה... סביר. אתה תמיד יכול לומר שרק הנחת את זה בחלק הפנימי, אם אתה רוצה. של הכפפה, פשוט יש את היד ואוחה כזו מוקטנת. טיפה מופרדת. רגע, אז לקחת את האור ועשית ממנו כפפה, או שפשוט לקחת כפפה ודבקת את היד לצד התחתון שלה? לא, זה לקחתי את העצם והיד, ובעצם הפכתי אותם לכפפה. איך? סוג של בון. אוקיי, תחשוב שאתה כאילו לוקח את האור, וכאילו ואת העצמות, ומותח אותם, ככה שזה כאילו נהיה חור כזה באמצע, שאתה יכול בעצם להכניס את היד, ואת הזה, מקום, וכאילו חורים והכל, כדי שיהיה מקום לידיים, וקצת כזה... נקודות פתיחה כדי שיהיה אפשר להזיז את היד שאתה בתוכה. כאילו חורים קטנים כזה שיהיה מרחב הזזה. רק אני מנסה עכשיו אם הדבר הזה בכלל אפשרי. I don't know, it sounds really weird. נכון, אבל זה מאפשר לשמור על שלמות היד תוך כדי שהיא מינוס מינוס נראית כמו חלק מכפפה. כן. כאילו, קח את הכפפה, יד... אני מאמין שהדבר הזה יש סופר קשה לעשות, ואני אדרוש על זה... כן, אני מאמין שזה... המטרה העיקרית היא לנסות לעוות את היד כמה שפחות, כדי לשמור על צורתה בתור יד כמה שיותר. אני חושב שזה באמת ידרוש איזשהו גלגול יצירה כלשהו. מה אתה חושב שמתאים לזה? אינטליג'נס. אני חושב שעוד קודם כל, אם יש לו פרופישנסי בלדר וורקינג, אני מניח שעושה את זה באור, זה יעזור לו. שליט של מגלגל ספייל קאסטינג בודפיי. אתה לא עושה את זה שירות עם פאבריקייט. כן. אני עושה את זה עם פאבריקייט. אז אני חושב שזה... כן, זה פשוט ארקנה. אוקיי. שיר, אפשר עזרה? צריך דרך לעזור, לא? גיידנס לא יעבוד אותו. יש לשיר דרך לעזור לעצמה. יש לזה משהו ששעה שלמה נותן לי יתרון. יש לה דרך לעזור לעצמה. לא, אין לה enhance ability. יש לה דרך לעזור אך ורק לעצמה. אוקיי. טוב, 11.
not a very good roll. כן, מה שיוצא לכם בסוף זה... או, רגע, שיט, היה לי אינספיריישן, שיט! היה לי אינספיריישן, שכחתי. אתה רוצה להשתמש באינספיריישן? אני אשמח להשתמש באינספיריישן על זה. אוקיי. מספיק חשוב. הוא כל הדרך מחפש איך אני משיג יתרון. כן. אוקיי, זהו, שרפתי את האינספיריישן. 25. אוקיי, אז באמת ניסית לבטא עד כמה שפחות, אז די, די לקחת כפפה ו-flash molded ככה שהיא תהיה סוג של הרחבה של היד, ובעצם יצא לך כפפה שלובשים על כל האמה, והיד היא די החלק התחתון שלה. כן, pretty much. וכמובן אומרים לאבריל זה לא יד לקרב, זה יד טקסית. כאילו כפפה טקסית, לא כפפה טקסית. אוקיי, okay. yeah. I think... This should work, אז... Activate! אני רואה הספקת לשים קירות, ועשית את זה די מהר. עשיתי קירות רק לחדר הזה, לא לכל השלב. כל היציאות נעולות. אתה רואה קירות, אני עדיין בגיים פוז. הוא עבר למפה אחרת. עברנו בגיים פוז, פשוט עברנו מקום. אני לא רואה... שחר, אני לא רואה אותך במשחק. אני לא רואה כלום. אנחנו לא רואים שאתה מחובר למשחק. אנחנו לא רואים שאתה מחובר בכלל. אבל אני, מה שאמרת. אתה התחבר איתך? אני אנסה לעשות רענן. כן, תרענן. בוא נרענן. וואלה, החיבור היום ממש טוב. כאילו, F5-1 וזה קופץ לי ברגע, אני לא צריך... I don't have sufficient permission to view this entity sheet. You have permissions for this. Don't tell me you don't have permissions. אנחנו עדיין לא רואים שאתה מחובר. כן, אתה עדיין לא מחובר. לא יודע, אני מחובר, אתה פשוט תופיע לכל מיני סוגיות של אל תתאמץ יותר מדי. לא יודע, אני מקבל שגיאות של you don't have promise to view this entity shit. והיומורה הזו doesn't currently support WebGL rendering. אין לך דפדפן שתומך ב-WebGL? מה, איזה חום. למה זה לא תומך? ביטל, הסתסקת בבסיס של הדפדפן או משהו? לא, אולי זה אחד מהאד בלוקרים. זה לא אמור... זה לא היה תחליט בעיה עד עכשיו. אוקיי. כן, אז אתם עומדים, בכל מקרה, אתם עומדים מול המקום הזה, ולמען האמת, צריך שיהיה פה קוורטס פילרס. אבריל. נראה לי נתחיל לדקות קצת את הדם מההיכל שלך. נתחיל אתכם להתחיל פרזנטיישן פה ושם. נתחיל לנקות קצת דם, מסתובבת. כן, אז המקום הזה, מואר. זה... צריך להיות... משהו רציני. There should be light. Yes, there should be light. There should be light. אבריל, יש לך רגע? רגע, מסמל לך רגע, לך תצילה? כן.
רק אבריל, אל תשכחי, אנחנו לא יודעים למה, אבל עדיין בכל מקרה יוצאים הגלמים כשהם עולים על המדרגות, אז צריך לרוץ קדימה מהר. גלמים? אתם השארתם פה משהו? הם חלק ממערכת ההגנה, פשוט לא גילינו איך מבטלים אותם, זה משהו של גמדים, אתם תצטרכו להבין את זה. את הדלת הבנו שתפעתם, כאילו מי ששליט, מי ששולט באנדר מאונטן, אבל את הגלמים אין לנו מושג, אז תרוצו על פניהם, או שאתם יודעים מה זה. אני לא מבין את זה, אם... אם הטענה שלך נכונה, ואת היא המלך הלגיטימי, מדוע שמערכת ההגנה תפעל נגדך? אתה יודע, מערכת ישנה, לא ניתן לצפות מה היא תעשה, אבל אנחנו נתקרב ונראה. מה שרציתי להגיד לך, רגנר אומר בו, איך רגע הצידה הייתה, זה כמובן שזה משהו ששכחתי לציין, אבל עד שתוכיחי כמובן את הטענה שלך, ותוכתרי באופן רשמי, אני אפנה לך כרגע כמובן באופן מסובד, כולנת, בין שני נכבדים, אבל כרגע כמובן ללא איזה שם מעין תיאורים רשמיים, או כל מה שיוצא מכך. אוקיי, מקובל עליי. מעולה. רק רציתי לציין את זה. אוקיי, אז יודעים מה, בואו נגיע להיכל. אני מחכה לראות את המקום הזה. אתם עומדים בריחל. אז קודם כל רגנר מסתכל יותר מסביב ושותה את הנוף ככה, מה שנקרא, ומסתכל. כן, תוכל להישאר פה קצת זמן ולעשות סיבוב להסתכל אחרי שנסיים את ענייננו? או, אם יהיה לך קצת זמן אני אשמח. את אומרת ואת רואה ניצוץ בעיניים שלו. גם עדים יודעים להעריך את האומנות שיש פה, השאר קצת פחות. איפה נמצאת הדלת הזאת? כי אני לא רואה אותה. דרומה. את אמורה לראות הכל, הכל צריך להיות מואר. אוקיי. האם אני יכול להראות פשוט את זה? אוקיי. עד שיהיה להיכנס, אין לנו פרצופים, רק מפה. אוקיי. טוב, הגיים פאוזד, אז אני לא אוכל לזוז. כן. רגע. כן. ברגע שאת דורכת על המדרגה הראשונה של הבמה הזאת, אתם רואים את המזבח מתחיל לזהור, ואז שני גולים מערבולות מופיעות משנזדים שלו, ומהם יוצאים החבר'ה האלה. פשוט, והם פשוט עומדים מה שנראה כמו גלמים ענקיים עשויים מבשר עם פרופורציות גמדיות. וככה, הפריים ככה תקוע על זה שאת דורכת על המדרגה הראשונה וככה סוג של פריז פריים, הדברים האלה יוצאים ומסתכלים עלייך וכזה כמו כובע סיפור שלנו נגמר כזה לקחת את הצעד, להמשיך, יקרה משהו, לא יקרה משהו. פייסט, פעם באת תגידי לי לפני שאת יוצאת כאילו, רוצי מהר, פעם באת תגידי לי לפני שאת יוצאת ו-you are hasted. איך אני מוסיפה את ההשפעה של זה? יש דרך לכם קצת חייסקור. יש לנו טוגל של הייסט. יש, זה נמצא בטוגל, טוגל אגבל. טוגל, טוגל, וזה נמצא. טוגל אבלס. בואו נזרוק את הלחש לצ'אט. ספלבוק. הייסט. That's haste. או, מסתבר משום מה שזה היה בדיסייבל. או, עכשיו זה עובד. בסוף סוף התחברת. יפ. כן, לא יודע למה הפלק של ה-WebGL לא הדלק. בוא נראה באמת אם ה... סתם הוספתי לעצמי לראות את האפקט איך הוא כתוב. כן, אז אני אזכיר לכם שאתם יודעים
שברגע ש... כשהייתם פה קודם, כשמישהו דרך על המדרגה הראשונה, היצורים התחילו להתקוף. התחילו להרביס לכם. ערן, בתור גמד שמתעניין בארכיאולוגיה וכל הדברים העתיקים, האם יש לי מושג בנוגע למנגנון ההגנה הזה? למה הוא קורה או איך אפשר לבטל אותו? האם זה משהו שהוא ידוע? שלח לי את הפיצ'ר הזה. אברי, תוסיפי אייסט לעצמך. סנתי. איזה פיצ'ר? אני לא רואה את זה. שלחתי איפה זה נמצא. בוא נקרא. איפה זה נמצא? שתסתכלי בתמונה. יש לך חלק מהסלקט, יש לך כפתור שנראה כמו חתול שעושה ככה. אז שם יש כל מיני דברים. למרות שאני לא הפעלתי כל כך הרבה דברים כמו שאתה מראה. יכול להיות שזה מבחינת שחקן. הפעלתי לך את זה. הוא שם עלייך חייסט. שמתי עלייך חייסט, את יכולה לראות את זה, איך זה נראה. זה לפעם הבאה. כן. אוקיי. אז אני מסתכלת עליהם ואומרת, אל תתקפו, אני אבריל מלרקין, מלכת הגמדים, ואני באתי להוכיח את זהותי. הם עומדים שם כמו שני ברוץ עצומים, הם בגובה של 3 ומשהו מטר, ומסתכלים עלייך במבט אטום, הם כולם עשויים מגושי בשר מחוברים, ועיניים אטומות ככה מסתכלות עלייך, אבל לא נראה שהם עושים משהו. אוקיי. אני מתקרבת. עושים משהו? הם מסתכלים עלייך. יש לי פעם להתקרב? טוב, אני רק אזרוק את זה. יש לי פעם ללכת? אוקיי. אתה בזהירות כזה מסתכלת עליהם כל צעד? כן, אבל מה הפיצ'ר של הארכיאולוגיסט? This is the feature. לא, יש משהו אחר. Is there now? זה dust digger, אתה מחפש לשלוח. background archaeologist, כן, dust digger. הנה, feature archaeological knowledge. זה מה שאתה מחפש. אם אני לוחץ לקים, אני יש פה describe ונארג. כן, זה מה שניסיתי לזרוק לזה, לא נותן לזרוק. כן, when you enter a ruin or dungeon, you can correctly ascertain its original purpose and determine its builders, whether those dwarves, elves, humans, UNT, etc, etc, etc. אוקיי, תשאל שאלות. זה אומר original purpose. האם... מה ה-Original Purpose? אוקיי. לא עשית טיול ארוך פה בקומה הזאת כדי להגיע לפה? די הגעתם פה, אני חושב, מהשער שלמטה. אבל כן ראית את המרחצאות, כן ראית כל מיני פסלים, כל מיני סדרים. קצת חלק מהמקום פה קצת חפור ומתמוטט, אבל... ממה שראית, זה אכן נראה כמו מקום מגורים, וגם סוג של מקום קדוש, וגם מבצר. סך הכל, גם מדהים בנו איזה. כן, קל מספיק לדעת את זה. עוד שאלות? האם יש כיתובים או משהו באזור כאן שאני יכול לזהות? פה... לא ממש. שיר אומרת בקול, הייתי בטוחה שהגלמים כבר התקפו אותה. אבל אתה כן רואה, אתה כן רואה מזבח, ובקצה של הדלת יש דלתות מ... מה התרגום של זה לעברית לכל האורחות? דלתות? בזלת. זה דלתות שחורות אבן עצומות. מהערכה הארכיאולוגית שלך, צריך כנראה את אחד הגלמים האלה כדי לפתוח אותם, הם נראות כל כך גדולות וכבדות. ולפי המבנה פה של ההיכל והבמה והמקדש והמבח והדלתות, מה שיש פה והלאה, קדוש לגמדים. אוקיי, והמזבח הזה אני מזהה אותו? מה... הוא נראה כמו מזבח. הוא נראה כמו מזבח. לא נראה משהו ספציפי. מזבח גנרי לכל דבר. כן. אבל גם עדיף. בוא נראה, האם אני יכול לתאריך
כמה זמן הוא את היצור? כמה זמן מה? כמה הוא עתיק? המזבח? הוא יודע את זה כבר עם הגלגול שלו על מלרקין? המזבח? עתיק מאוד, אלפי שנים. אלף לפחות. אוקיי. קול. אוקיי. מגניב. אבריל נמשיכה? אלה הם הדלתות שאמרתם לי? כן, כן, זה הדלתות. הבנתי. אני מבקש את זה אולי לפני כן לוודא את זה אם אפשר. רק תיזהר, הגלמים תקפו את כולנו כשדרכנו על זה לפני שפתחנו את הדלת. כמו כן, מעל הדלתות יש גם כזה חרוט באבן, מה שנראה כמו הר גדול, בתוך עיגול, הר גדול על רקע הרים אחרים, ובתוכו מה שנראה כמו אבן חן, וזה, אתה יודע, הסמל של דומאת'ורין. בגדול, אם אתה לא רשאי לפתוח דלת ואתה נוגע בה, המצביעה מלמעלה משם יצאת יד ענקית שמרביצה לך חזק. זהו, אתה יודע שאתה כנראה יודע את זה שדומאת'ורין הוא אל גמדי, הוא the keeper of secrets under the mountain. אני חושב אבל שאני כן אצטרך לגעת בדלת לצורך הבחינה שלה. אל תתקרב עדיין רגנר. מה אבריל עושה? תפתח לדלת אחרי שהיא נפתחת. אוקיי. לא לפני, זה מסוכן. אוקיי. אני נוגעת בדלת עם היד שיש עליה את הכפפה. והדלתות נפתחות. אפשר להתקדם. אם אני מזהה... אוקיי, ערן, אני אשאל את זה כדי לא לעשות סופר מטה גיימינג, אבל האם אני מזהה, כי פגשתי אותו בלי כפפה, פתאום היא שמה כפפה, והיא פותחת את הדלת. אז השאלה היא... האם חלקתם את חלק מהתוכנית הזאת עם רגנר? לא. זה שיר ואברוס דיברו, ואמרו לאבריל תלבשי. זה מניח שאם אברוס לא אמר לאבריל שזה היד של המלך, שיר גם לא אמרה לה את זה. אמרתם שזה כפפה טקסית. כן, אבל את יכולה לראות שזה מה שנראה כמו יד מצומקת, זה התחתית שלה. זה לא קל להשיג. השאלה היא כמה אבריל רוצה לנסות להבין, כמה היא מצליחה להבין אם היא רוצה או לא רוצה לנסות. היא לא יצור מאוד אינטליגנטי, מבחינתה זו מתנה לכבוד האירוע המכונן. אז היא לא רוצה להבין מה זה בדיוק. לא, לא אכפת לה. אוקיי. אם אתה מסרב להכיר באמת, אתה לא תשקר כשתגיד שהיא לא האמת. לא ידעת. אז איך אפשר להאשים אותך? נהדר. אוקיי, אז הדלת נפתחת ויכנס, כאילו, כן. אם זכרוני לא מצא אותי, כשאחרי שדלת נפתחת הגלמים לא ירביצו, אז... אני מחכה לכם, אתם יכולים להתקרב. שיר בחשש צועדת קדימה. נראית, אבריל, אתה עצרי לרגע ומפסיקה את ההייס. נראה שהם בעיקר מסתכלים על אבריל. אוקיי, רן, אז בהמשך לשאלה ששאלתי. הוריד את ההייס מעצמך. האם זה יהיה מטה גיימינג? כנראה, כן, אבל מה? להבחין בפרספה הזאת, ולהבין מה זה. גלגל פרספשן. אני טוב בפרספשן. השאלה היא אם ה-25 זה שיצא לאברוס משפיע על הדיסי. לא. האם אני יכול לתת לעצמי גיידנס? לא. טוב, אז אני רק מגלגל באדום. זה רגיל אמרת, אם זה לא היתרון? למה רגיל? אני יש לי את המגן. יש לך את המגן שמבחין. המגן המבחין. מגן ההבחנה. זה שמו מעכשיו. מגן האבחון. כן. אתה רואה שהיא לכן שמה כפפה, שנראה קצת מוזר, לפני שהיא עלתה למעלה, אבל זה מה שאתה יודע. אוקיי. אבל שמעת את אברוס ושיר אומרים, זו כפפה טקסית למלאכים שפותחים את הדלתות או משהו כזה. כפפה דיסקרין, הבנתי. רוצה שאני אעטיל לך דיספשן לזה שחר? שור, אתה רוצה דיספשן נגד אינסייט? קדימה. אני שאלתי אם אתה רוצה. יאללה, בוא. איפה עוד די?
יש לה אקספרטיז באינסייט, אפרנטלי. איזה חשדן. ערן, אין לי מושג, אבל אם זה נכשל, אני כן אשתמש במג'יקל גיידנס של הסורסרר. תשתמש בו. לא היה לי גלגול מדהים, אתה יכול להקלוט אותי. כן, אז נשמע לך אמין שהיא אומרת שזו כפפה טקסית, זאת אומרת, כל המקום הזה מוזר וישן ודברים, זה גם דברים שהלכו, שיצאו מהתו לפני 1,000 שנה. אין שום דבר חשוד בזה כשהיא אומרת את זה, יש מלא צללים יוצאים מתחת לרגליים שלה. שום דבר חשוד. אוקיי. נשמע מין. נהדר. נהדר. הנה, instability constitution, מה? מה עשית? הוספת בטעות. אברין, אוספת את זה במקום להוריד. לא, נפתח לי בטעות איזשהו חלון עם מלא דברים, אוקיי. אני... זה ה-conditions. אוקיי. נהדר שהיינו פה, עכשיו אנחנו צריכים להמשיך למטה. כן, אתם פותחים את החדר, שנייה, אתם פותחים את החדר הזה, הוא קצת מאיים, החדר הזה, אין בו תאורה חזקה כמו בחוץ, יש בו כיסא אבן מרשים במרכז, את השער מראה פה על הקיר, ואכן מרגיש קצת יותר קריר פה, אבל בצורה נעימה. ממש טוב לנוח פה. אידנטיפיי על הדלת. אידנטיפיי על הדלת? יהיה לכם נוח שיר מתאימה לייט. הרשל בלייט. אוקיי. אתה, הדלתות האלו כל כך שחורות שנראה שהן סופגות את האור מסביב. אבל כשאתה מסתכל עליהם מקרוב אתה רואה כתוב ברונות גמדיות It is the will of the keeper of secrets under the mountain that only the hand of the king may open these doors let all who enter gaze upon the heart of Melerbod and know the true power of dwarvenkind ו... כן כל מה שיש פה אומר לך שזה הבית המקורי של שבט מלר והדלתות האלו הוקסמו במיוחד כדי שרק יד של מלך חי או מת יוכלו לפתוח אותם ואני אתן לך שאתה אפילו מסוגל להסיק מכל מה שקורה פה זה שהגלמים האלה נועדו להיות עוד סוג של מכשול בדרך והם יתקיפו כל מי שאינו גמדי ואתה יודע שאם משהו שאינו יד של מלך חי או מת היה נוגע בדלת אז עוד מנגנון הגנה היה פועל אבל אני נגעתי בזה כן אבל דלתות פתוחות אוקיי, מעולה, אז אידנטיפיי בעצם מאשר את מה שהם אמרו. קול. אוקיי. בבקשה. כמו שאמרנו והוכחנו לך, סליחה. אני מקווה שזה מספק אותך מבחינת ההוכחות. רגנר, הוא יורד לבאחת, הוא מסתובב. מסכתי? זה כבוד גדול לפגוש אותך, אני... אני קיוויתי כלומר, אבל וואו. כבוד גדול. יש לך פנינה דרך אגב, נכון? יש לך פנינה, נכון? פנינה? פנינה, כדי להתיד את הדפיים. מקסימום תשאיל מאברוס. שאלה טובה. Do I have a pearl? You should have a pearl if you want to cast Identify. Oh, damn. You need to have a pearl. אני מניח שהייתי יודע את זה? אתה יודע את זה. מעולה, אז כמה, בוא נראה כמה זה עולה? מהפס. מהזהב. מהזהב, equipment. אוי לא, אין לי אפילו מהזהב, 44 גולד. טוב, טוב, תיקח את שלי. אבא, תביא לך את הפרל אוף פאוור שלו. אוקיי, מעולה.
תודה לך. אני חייב להתרגל. אוקיי. מחזיר לך את... וכשאני נכנס לחדר, בעוד כל שאר הטיול במקום הזה ירגיש לך כמעט אתה נכנס לאיזה סוג של קבר, סוג של בית שננטש מזמן ואי רפאים, לא מרגיש לך נוח ובטוח. ובערך דקה אחרי שכולכם נכנסים, צ'ג, צ'ג. אגב, ריינה כרגע עדיין קורא, כן, הוא מחכה שישחררו אותו. כן, תודה לך על הכבוד שאתה חולק לי, אתה רשאי לקום. אתה לא חייב לקרוא לי המלכה, דרך אגב, גם לקרוא לי אבריל, זה בסדר גמור. בטוחה, כלומר, עוד מלכותך זה... מה שיר עושה בדיוק? היא עוד מטפסת על גב הכס ויושבת שם, מחכה לראות מה הם עושים. על הגב של הכס. שיר מתיישבת על הגב הכס? כן, לא על הכס, על הגב שלו, החלק העליון מאחורה. כאילו מטפסה מאחורי הכס. אולי זהו. היא עולה על הכס, מניחה רגל על המשענת של הזרוע, מטפסת על החלק העליון, על החלק הזה של הכסא, ומתיישבת עליו. זהו, לאבריל אולי לא אכפת, אבל אני חושב שלרגנר, it's some kind of blasphemy, maybe sacrilege, maybe חוסר כבוד למלאכים, אולי. מה את חושבת שאת עושה בדיוק? יושבת, כאילו. זה כס, אני, רגנר כאילו, מעדים ומסתכל. שיר, נראה לי שכועת ונראה לי ששווה שתרדים משם. כן, שיר. He's gonna pop a vein. שיר מתגלגלת לאחור ונוחלת מאחורי. הנה. לא הרסתי אותו, אני אפילו אנקה אותו, אם הייתי לה פרזנטיישן. אל תתרגש ממנה, אתה תכיר אותה, אין לה שום כוונה להפגין חוסר כבוד. היא גדלה בזירה. אז תגיד שכל הנימוסים שלה זה מזירה. גם לעיניים של רגנר, זה כיסא מלכות. והוא גם, הוא גם בן 1,000 שנה, סדר גודל. וואו, כן, ריינו, אחרי הדבר הזה הוא שהולך לגדל רגע. אין לי לכיסא מתאים לך בגודל? אולי הוא קצת גדול מדי, שנייה. ככה נראה לי יותר הגיוני אולי. אם להביא את הכס הזה לאבריל ופשוט לשים אותו אצלה בחדר. אבריל, הכיסא בגודל שלך? הוא התכווץ באורך פלא, אז יש מצב. הוא קצת גדול מדי. כן, הוא מתאים לך לגמרי. זאת אומרת, הוא מיועד לפרופורציות גמדיות. רגנר בוחן עכשיו את הכיסא אחרי כל הדבר הזה, לראות את העיצוב, את הדברים, הוא מתרשם מהצייר ההיסטורי מסביב לכל זה. וגם כשאבלי מתיישבת, היא מרגישה את התחושה המוכרת שכבר הרגישה, שכאילו מישהו, איזושהי תחושה של מישהו מעבר לכתף שלך, עם הפה ליד האוזן, מחכה ללחוש לך סודות. אינטרסטינג. אוקיי. אני כאילו מרגישה נוכחות של מישהו, זה הרעיון? כן, את כבר עשית את זה? את יודעת שאת יכולה לשאול פה שאלות על העתיד. בצורה מוגבלת, אבל כן. מעניין. וואו, טוב, אני אצטרך לחשוב על זה רק. איראן, האם אני יודע שהכניסה שלה לכאן זה למעשה הוכחה היחידה שהיא צריכה? מבחינת... אוקיי, דבר ראשון, מה שהולך פה, היכול שלה פשוט לפתוח את הדלתות האלה ולהתעלם מהשומרים וכל זה, זה אומר שיש משהו קסום, זה לא בלתי אפשרי שהיא איכשהו עבדה על זה. מרמת המערכת, תוקפת את זה, כן. היא או מישהו אחר. כן, יכול להיות שיש פה איזה טריק,
אבל it's pretty fucking convincing. זה לפי מה שגם לפי הידע שלך על הדברים כאלו וגם לפי ה-identify. יש, זהו, אחרי שראית את זה, יש סיכוי שהיא עדיין משקרת, אבל קטלוש. הבנתי. זה יותר סביר מלא סביר, זה לא מעבר לכל ספק. כן. אם אתה הולך עכשיו חזרה למיסטרל הול ומספר להם את זה, יצחקו עליך. באמת? הם ידרשו יותר מזה. You know, naked ladies in lakes dealing out souls is not not a basis for a system of government. אז אני רוצה לשאול, מאיפה אני הולכת להביא את הנתינים שלי? מאיפה הם הגיעו? האם זה תופס תחת ההגדרה של היכולות האלו? סוג של לשאול איפה הם נמצאים עכשיו. ומי נמצאים? בני השבט, אלה ירקין. אני מכוון שחוץ מהמשפחה שלך. יש בפנים ויש בחוץ. יש נגלים ויש נסתרים. ובסוף זה בעיני המכריז. אוקיי. וסוג של מתח באוויר עכשיו השתחרר. ואת לא מרגישה את הנוכחות הזאת יותר. אז אני קמה ואני רוצה לעשות סיבוב קצת בחדר, לראות אם יש שם עוד דברים, חפצים כלשהם. לא, החדר די ריק חוץ מהכיסא והשער. ואני צריך רגע לקחת הפסקה, אני יודע שיש לנו רק עוד איזה שעה, אבל מעיין צריכה אותי. אז אני אעבור רגע לדיבור חזרה. טוב, אז רגנר. למה קראת לאבריל מלכתך? אתה לא שייך לקבוצה אחרת של גמדים? היא לא מלכה, אבל לא שלך? היא מתחשב בזה שהיא הוכיחה לי, עדיין לא הוכיחה את זה לכולה. אבל התחשב בזה שהיא הוכיחה שהיא שייכת לשושלת של... וואי, בעל השם שלו רור, לא רוריק, משהו עם ריש. נראה לי אתה מתבלבל בין שושלות. לא, אני לא. עם אלקין? אלקין, כן. זה אומר שהיא תהיה המלכה של כולם, של כל השבטים. כל השבטים. נויס. שחר, זה לא... וכן. כמה מלכים? אני אמר שאני המלכה הראשית. לא, יש הרבה מלכים לגמדים. כן. תבדוק את זה. לשבט שלך ספציפית יש מלך אחר, כאילו היה... נכון עכשיו אין, אבל יש. יש את זה ששולט על השבט שלי, אבל היא, בהתאם לשולט שלה, אמורה לשלוט על כל השבטים, כולל השבט שלי. זה היררכיה. אוקיי. כאילו, תקנתי אם אני טועה, למה? אבל לפי מה שאני הבנתי... אני... איפה יואל? למה יואל נעלם? הייתי בטוח הוא יגיע. אני די בטוח שאתה טועה. לא, יש כמה מלכים, אבל לא הרבה, ויש הרבה... כאילו, זה אחד מהקלנים הראשיים, אבל גם אתה קלן ראשי. כן, אבל... אלה, אם כן... יש כאלה שאחרים... לא, אבל יש מלכים, או מלך אחד, שאחראי לכל הקלנים, שהוא מעל הקלנים. וזה למעשה השושלת שלה, של שושלת מלנקין. לא לפי מה שאני יודע. אני נשאל יותר רק שהוא יחזור. חבל שיואל לא כאן, כי זה מה שאני די הבנתי ממנו. לא זכרתי שהיא כל כך חשובה, אבל אני כן יודעת שיש מספר מוגבל של מלאכים גמדיים, ברגע שאבריל תצטרף, אז הם יהיו שינויים, ויכול להיות שהשבט שלך יאבד את המלך שלו.
זה כן ישבור את מאזן הכוחות, אבל אם אני זוכר, השבט שלך הוא בכלל שילד וורפס, מלרקין, אני לא זוכר איזה סוג של... לא, אתה צודק שזה שילד וורפס. לא, אתה צודק שהשבט שלי זה שילד וורפס. בוא נחפש את קלן מלרקין. איך מעיטים את זה? לא קלן דורגרד. זה טיפה שונה ממה שאני מחפש. דורגרד. אתה מסכים איתי שקלן דורגרד זה לא קלן מלרקין? קלן דורגרד, אפילו לא קלן. אני אוהב את זה שהקלנים פה מסודרים לפי ABC וכל מילה מתחילה בקלן, אבל הם באמת מסדרים את זה לפי השמות של הקלנים? לא, אם כולם שמות מתחילים באותו דבר, סבבה, זה קלן. אבל כן, הם באמת משנים את זה. לא, כולם, זה לא שכולם תחצי. תחצי יש רק את הקלנים שמתחילים באוצי, למרות שיש קלן סמפינג. יכול להיות שאתה צודק ואני התבלבלתי כאן. צריך לוודא עם אילן. כן, צריך... או עם יואל. אוקיי, כאילו יואל, מבחינתי יואל מכיר את זה הכי טוב, אז... כן, לגמרי, יואל הוא הלוחמאסטר של... כן, אני פשוט לא מכיר, אז לא באמת שאני יכול להגיד. אולי מתישהו אני אשב, אני אראה עליהם סרטון או משהו, פשוט... יש יותר מדי דברים לראות בעולם הזה! God damn it, יוטיוב! And not enough time! And not enough time, כן. זה כאילו יש עבודה ודברים וכאילו... זה עמק. בסדר, רק תודה. דרך אגב, גם שילדור, דרך אגב. גם שילדור. מסתבר שיש אפילו חבר קלן מלרקין בווטר דיפ. אני רק לא יודע באיזה שן... לא, אבל הוא... זה אבא שלה. טוב, רגע, שנייה אני אביא לעצמי מים. הוא עדיין אמור להיות חי? Let's see. לא, הוא כבר לא חי. הוא מת לפני שנתיים. בלר, הריבי, ומעשה, ראש הלוי שיוצא. איזה סיכוי שהוא חי, האמת. זה היה ב3.5. הברואר של סקולפורט, שזה די משעשע. אבל לא, המלך שלכם הוא מלך אחר. כאילו, אתם... שלטתם על ידי המלכים של מהדם של באטלהמר, שחר. לא על ידי המלכים של מלארקין, שהם שלטו במלארקין. לכל אחד מהשבטים הראשיים אמור להיות מלך. אבל כן השבטים שלכם נחשבים כמו איזה סוג של בני דודים מרוחקים. אז לא, היא לא באמת אמורה להיות המלכה שלך, אלא אמורה להיות מלכה השווה למלך שלך. אבל אין לך עכשיו מלך, כן. אז ערן, אני אשאל אותך את זה, כי אני מנסה עכשיו להבין למעשה. אם ברגע שהיא תוכח, מה יהיה מאזן הכוחות בעצם? או בהקשר אליי, אם זה ספציפי. אוקיי. אם אני זוכר נכון את המספרים, אז תמיד יש 9 מלכים של גמדים. והמקום של מלרקין זה פה, זה הבית שלהם. והגיוני שאבריל רוצה להשתלט על המקום הזה כי זה הבית שלו, אבל זה סוג של איזון בין השבטים של הגמדים שתמיד יש 9, ובגלל שמי שבאמת שולט עכשיו על מית'ר הול הוא אחד מקומות היותר נחשבים, לא ה, של הגמדים, אבל מי ששולט בו כרגע הוא לא מלך. פחות או יותר כל מלך שיבוא יעיף אותו מה9, ואז יקרו, okay. יקרו אחד מכמה, יכול לקרות כמה דברים. או שמית'רל הול ירד בגדולתו, כי יהיה מלך חדש, מלכה חדשה, והיא לא גרה שם. אז סוג של מוקד כוח רציני לא יהיה, יעבור מקום. או אם היא תרצה, היא יכולה לבוא למית'רל הול ולהגיד, אני המלכה, אני שווה יותר, הנה הוכחה שלי, אני שווה יותר מהסטוורט שלכם, אני עכשיו שולט על מית'רל הול.
מעולה, יואל כאן, הלור קיפר. למרות שהיא לא באמת מהדם של באטלהאמר. נכון. הנה, הבאדם שלנו. שזה יהיה בעייתי שכה. אז כן יהיה לך, לא תהיה לך. זה טריקי, לא משנה לאן הולכים עם זה. אבל זה כן יסבך, זה כן יסבך למכלול. יואל, תקן אותי אם אני טועה. המבנה של הגוונים הוא כזה, מלך ראשי, ואז יש את כל המלכים האחרים שהם למעשה יוצרים את המועצה, נכון? אני צריך קוד בשביל להיכנס למשחק, אבל חוץ מזה כן. למלך היו 8 בנים, ומהם יצאו 8 מלכים, כרגע יש 7 מלכים, למיטב זיכרוני המלא. כן, הלאה, מה השאלה הבאה? השאלה היא, אם אבריל מוכיחה עכשיו שהיא מלך, האם היא תהיה למעשה המאה שלה עומד בראש כל השבטים, או שהיא פשוט תהיה המלך של השבט שלה? אחד משמונת המלכים. כן. אוקיי, אז זה היה. המלך הראשי, אוקיי? הוא דמיגוד שאמור לחזור לחיים בשביל להציל את אומת ה... הוא המשיח של הגמדים, טכניקלי. The Jesus of the Dove. אז יש סיפורים מהסוג הזה בכל תרבות כלשהי שאיזה מנהיג גדול יחזור לחיים ויציל אותם מהדנים עד לאפריקאים. זה בדיוק הסוג הזה של, כן, כשמצבנו יהיה בחירה, יחזור המלך ובלה בלה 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 בלה. כל מה שהם צריכים לעשות לו זה זורק וזהו, אבל הם לא עושים את זה, אז... כי זה יקר. וזה כן, זה גם מסבך מאוד את כל השושלת, כי אתה מחיה מישהו שאמור להיות מת. באופן עקרוני, זה שהפסיק את ה... היה איזה קטע שהגמדים התחילו טיפה להילחם אחד בשני ואז הוא עצר את זה, בגלל זה הכריזו עליו כמלך. והוא הפך אותם חזרה לאומה אחת, מה שלא קרה עם האלפים שהרגו אחד את השני במשך מאות שנים. שתי שנים. במקום עוד מלכתי, הוא פשוט אומר לה עוד מלכתה, עוד מלכותה. היא מלך. היא לא מלכה, היא מלך. זה כן, אבל איך פונים למלך הוד מלכותו? הוד מלכותך. הוד מלכותו. מלכותך, אבל היא עדיין מלך. אני יודע, לא אמרתי שלא. לא אמרתי שלא. כן. אני צריך קוד בשביל להיכנס ל... אתה צריך לקרוא את השם שלך, אתה יודע את ה-IP? לא, אין לי את ה-IP. שלח לו את זה פרטי, אל תגיד את זה. יואל זה קשה, אני פשוט שולח לו, בסדר? כן, שלח לו את זה פרטי, אל תגיד את זה פה. כמובן. רמז לכל הצופים, זה מתחיל ב-8. מה? זה מתחיל ב-6. עוד מעט תגיד להם שזה מסתיים במילה קיוט. זה באמת הקוד. מסתיים במילה גיים. חבר'ה, יש כזה באיירון מן, שאומרת... אני יכול להסתדר בלעדה? כן, what's your national security number? 5? אוקיי. כן, מה עושים עכשיו? מעולה, קיצר יואל, רק נעדכן אותך איפה היינו. ראינו שאבריל מצליחה להיכנס למבנה כאן, למרות ש-out of character היא השתמשה בכפפה שעשויה מהיד של המלך המת והיא לא ניסתה לפתוח את זה. תכלס, אברוס לקח, השתמש בפבריקייט כדי לקחת כפפת אור שחורה ודי to meld את היד של המלך לתוך הכפפה כדי שאפשר להשתמש בה כמו יד. אוקיי. ושירוס אמרה לאבריל, קחי כפפת טקסית מתנה. ולא הסדירה. אני מנסה למצוא איפה אני נמצא, יכול להיות שאני לא נמצא פה פשוט. כן, יואל לא שם לך, ערן לא שם לך את הטוקן פה. שמתי את הטוקן, ואני אפס עכשיו את התמונה, ואני אעשה ריאקטיבייט. אני אעשה ריאקטיבייט? לא, אני לא אעשה ריאקטיבייט. אתם צריכים למצוא את זה לבד. זה במרכז. במרכז של המפה למטה. אני מנסה לתפוס אותה, אבל היא לא נתפסת לי. אין לך... כן, איפה שכולם מסמנים, אבל אין לך דארק ויז'ן. לא, הוא לא מסמן לי את הדמות גם. ויש לי דארק ויז'ן, למה שאין לי דארק ויז'ן? לא יודע, למה אין לך דארק ויז'ן? חשבתי לך את החתולים אין. לי היה. לא, הוא מטיל את עצמו את הלחש, דארק ויז'ן. יש לי דארק ויז'ן עם פרמנסי. לחש, אתה צריך לשאת לייק. אוקיי, רגע. כמה אור זה עושה באמת? הנה, הצלחתי לטוטג מי.
אבל... הנה! עכשיו יש דרק ויז'ן. בוא נראה. מה אתה עושה? לא, פשוט שהיא הפעילה את האור ב-Jame of Brightness. היא אמרה, חסר פה תאורה טיפה בחדר. פשוט מוציאה את זה כזה בכיס, טינק! כן, אז אתם ב-Heart of the Mountain. אברוס, אם בערב יישאר לך עוד לחש, תוכל להפוך לי לשים את האבן הזו בשרשרת בשבילי? כן. יופי. יש לי פרמנט פייר ג'ם, כאילו. איטרנל פליים. איטרנל פליים על ג'ם. אבל אבריל, את צריכה להוכיח באמת שאת מלך, כאילו לפתוח את השער כמו שצריך. מידנאיט לא יודעת, היה בין אברוס לשיר. מידנאיט התעסקה בבוקר, יואל, ולדבר עם הבחור שמוכר שימפנזה. אולי קלטתי את זה? דספשן? מייבי? אתה רוצה גם לנסות לנצח את הדספשן של שיר? יש אינדוונטג'. לא, זה אינסייט? אינסייט. אני רוצה פרספשן לקלוט אותה משתמשת בכפפה ולא נוגעת בשער בעצמה. מה ההבדל? זה עדיין, גם אם היא לובשת משהו, זה עדיין היד שלה. אני חושב שבמבחינה של פרספשן זה יהיה קל לראות את זה, כי זה כפפה שמגיעה עד לכאן, כן? זה לא משהו שמסתירים. אבל זה עדיין היד שלה. אני רוצה לתקן אותי. מה זה הכפפה הזו? מה זה הכפפה הזו? זה סיפור אחר. אם אין לי סיבה לחשוד, פאק איט, אוקיי. בוא נקפוץ שנייה לבוקר כשהגיע הבחור שכתבתי את השם שלו ואני עכשיו אין לי כוח, אני אפתח את זה מהר מאוד. זה היה... בחור של השימפנזה. זה היה הבחור של השימפנזה. זה היה דטיק? לא, זה לא היה דטיק. ז'אן. זה היה דיפט? שבא לדבר עם מידנייט בנוגע בשביל לוודא של השימפנזה יש בית טוב. ז'אן. אוקיי, אז מידנייט תגיד לו שהוא מוזמן להגיע בעוד יומיים שלושה שהשימפנזה תתאקלם, והיא תוכל להגיד לו, לך הבית. לא, הוא לא מוכן לתת לך את השימפנזה עד שהוא מוודא שיש לכם מקום שמסוגל להתמודד עם שימפנזה. יואל, לא באמת גנבתם שימפנזה, זה לא נכנס בסוף. אני לא אבחר שימפנזה לדרקון ירוק, אבל עדיין. אתם צריכים להוכיח לו שאתם יכולים להגדל לשימפנזה. עדיין, לא חטפת שימפנזה בסוף, יואל. תראה, הוא מצביע לגובלין. אנחנו מגדלים אותו בסדר. הוא מסתכל עליו בחיוך עקום ככה עם שן בחוץ ולא שם נקר מגז. הוא נראה כמו גובלין, זאת אומרת, לא הכי טוב. אז שאני מסתכל עלייך, אני לא חושב שזו דוגמה טובה. אוקיי, בוא, והיא עושה לו סיור בבית. זה הבית, והיא תהיה פה. אתם יודעים ששימפנזה צריכה מקום גדול לנוע בו. אני די בטוחה שמבנה תלת קומתי הוא הרבה יותר גדול מהכלוב שלי בגן חיות. כן, אבל הוא צפוף, מסדרונות. זה מאוד דן, היא תוכל לטפס, לעלות במדרגות, לרדת, יש מגדל. איפה תשכנו אותה? אה? איפה תשכנו אותה? היא תהיה משוכנת בחדר של צל, אני משערת. איזה חדר של צל? אחד החדרים הגדולים, כאילו. כן, הוא לקח אחד מהחדרים הגדולים, אנחנו לא באמת זוכרים איזה נהם. אחד חדרים גדולים. תניח שזה מהחדרים הגדולים ומהראשונים, הוא תפס את החדר הזה. יחד עם צל? כן. זה לרוב הזמן לא נמצא פה, אז זה יהיה החדר שלה, או שלא? שלו. אתם מודעים למה שימפנזה צריכה כדי לשרוד, נכון? כן, אני יכולה לדבר איתה, אני אשאל אותה. סליחה, מה זאת אומרת לדבר איתה? אני דרואידית! אוקיי. היא יכולה להשתמש בכסף ולתקשר עם חיות. אז אנחנו תמיד נדע מה השימפנזה רוצה.
אני רוצה שמידנה תגלגל פרסוויז'ן כן, רגיל. איתו רגיל, אהבתי. מה, אבל נתתי נאום כל כך משכנע. אני יכול לנסות גיידנס על עצמי? כן. That's small. Okay. הוא מסתכל מסביב. אוקיי, אני מוכן לתת לכם את זה לניסיון. אוקיי. אבל אני אבוא לבקש. אני אבוא לבקש כמה ימים. והשימפנזה לא תגיד לך שטוב לה פה, אתה תוכל לקחת אותה חזרה. אני אבוא לבדק כל כמה ימים. אוקיי. אתה תוכל לבמת לשאול אותה בעוד כמה ימים, אל תדאג. טוב, ברגע שאתם יכולים, קח תשלום של 300 טבעות זהב ותבואו לקחת אותה. אוקיי, אני מגיע לשם, מביאה לו את ה-300 גולד, באה, תופסת את השימפנזה, עושה פולימוף למשהו קטן, עובד לציפורת, תופסת את הציפורת, הולכת משם. הוא כזה, אוקיי, איך אני מתכוונת להעביר אותה, וכזה, פוף, שט, שט, ו... וואט, אוי ואבוי, בחרתי שימפנזה למישהו שעושה ניסויים בבעלי חיים, לא! כן, כזה, לפני שהוא יוצא מההלם, מידה כבר לא נמצאת שם. אני לא שם, אז אני בניח שיצאנו אחר צהריים מאוחרים ומידנייט רוצה להטיל כבר את ה-Awaken. לא, אבל היא לא יכולה להטיל את ה-Awaken. נכון, צל צריך. מזמן, יומיים שלושה קודם. צל צריך להטיל את זה עכשיו. בסדר, אז את משאירה לו את הטבעת כאילו למעלה? כן. הטבעת עם ה-Awaken וזה, ואת הקוף, והוא פשוט יטיל את זה מתי שהוא מגיע. צל? שימפנזה? צל? תכירו? בוא נגיד את האמת, גם אם השימפנזה... אבל בוא נניח שאברוס היה לו סנדינג אתמול, אם זה קרה לפני יומיים אז הוא כבר שלח לו סנדינג ואמר... זה קרה הבוקר. אה. ועם הטילת על השימפנזה, ספיק ודנמר, שהיא תוכל לדבר עם צל? זה לא פועל ככה. זה לא פועל ככה. אוקיי, אז אני מציע לצל יוכל לדבר על השימפנזה. קיצר, אנחנו אומרים לסקרול להגיד, ליצור קשר עם צל, או למישהו ליצור קשר עם צל. רגע. אברוס, מי בין שניהם יותר אינטליגנטי אבל? שימפנזה או צל? ספיק ודנמר זה סלף. כן, אתה יכול לשים את זה לטב, אתה יכול להביא את זה ל... אוקיי, הלכת לישון בטירה, באחוזה, מתישהו, נכון? אני מניח, כן. לא רק שהיא יודעת שיש לך אבנים, יש לך מחבת בתיק. כן, המחבת. אז מה צריך ספלג'ם וזה? אני צריך להתעיד את הספיק ווידה למול על צל. צל הוא חבר שלכם, אני מניח. מטר. זה שתהיה לך חשיכה בזמן האימון. רגנר מסתכל על רבריל. ספקנות. כן, תהיה למד שיצא במקום. בסדר, אבל אני אצפה לקבל את זה בחזרה, כן? Would you believe we are the best in the city? זה לא סימן טוב לעיר. שתי הסיריות השנייה בערך של... כאילו חושב ואז כאלה, אני אחזיר את זה. אני מתכוון לזה. אל תדאג, היא לא גנבת. אני מתכוון לזה. עם הקשיבה אם אתה אומר לדברים בקול חזק וכועס. אוקיי, איזה מהם את רוצה? ספיק ודנמר
Level 1. אוקיי. אגד ראשון. בסדר גמור. אני אעביר לך אבן אחת. טוב, אני מטילה על צל שהוא יהיה פה whatever speak with animals, אני מטילה על עצמי speak with animals, אני אומר לה, תקשיבי. בינתיים זה הבית החדש שלך, זה החדר שלך, זה הטריטוריה שלך. יש אלפא לטריטוריה, אז אל תשני את המקום יותר מדי כי הוא עלול להתרגז. אבל חוץ מזה, את יכולה לחיות פה, שירותים. וואל, תמצאי איפה שבאים אחרו לנקה את זה. אוכל, יש שלושה פעמים ביום אוכל כמו בגן חיות. אני רק מזכיר שהחדר של אברוס נעול ואי אפשר להיכנס אליו בלי אם אתה לא אברוס. אברוס, תשים גם לי מנעול קסום. תזכירי לי מי הזדמנות. הרבה יותר פשוט לנעול את השימפנזה בתוך חדר מלנעול את כל הבית. לא, אני לא נועל את כל הבית, אני נועל, אברוס נועל את החדר שלו, ספציפית. כן, ערן, היא עונה לי משהו? אני רוצה אנימל הנדלינג ביתרון. וגם תזכיר לי איך ספיק וד אנימלס עובד. רגע. יואל, זרוקת לך שאת ש... הבנתי מה שליטר עלי. הבנת? באופן מילולי? למה אני לא רואה את הגלגולים של יואל? איך אני עושה ביתרון? הכל מוסתר. אלט, פשוט תגלגל שוב. אלה גלגולים מוסתרים. אלה גלגולים מוסתרים. אולי אני אוסיף לי גיידנס. אוקיי, אז אתה מסביר לה את כל זה, והיא ככה באה למיטה, ככה מגששת אותה, בוטקת אותה, ואז מטפסת עליה וכזה, טוב, מטפסת על העמוד, ופשוט ככה נופלת על המיטה, כאילו זה טרמפולין בשביל הכיף, ונראה לך שהיא מרוצה מזה. Speak with animals זה אומר שאתה יכול לתקשר אליהם דברים מסוימים, זה לא אומר שהם יכולים לתקשר חזרה. אוקיי. אני מסתכל על הקוף ואומר, תטיל עליה טונגס. אם זה יעבוד... זה לפי את הגדרת הלחש שהם כן יכולים לתקשר בצורה מינימלית, בהתאם לאינטליגנציה שלהם. מה האינטליגנציה של אייפ? של זה, זה שלוש. זהו, בדיוק בגלל זה, אני כזה, הם כן יכולים אבל להגיד לך, היה משהו גדול, היה משהו... הם כן יכולים להגיד מה... אז אני אגיד לך, כן, מקום שלי. יופי, לא לצאת, טורף גדול בחוץ. איזה טורף? היא יוצאת מהדלת ואתה רואה טיגריס. סוגרת את הדלת לאט. כמה קצת? אתה סוגר את הדלת על הפרצוף שלה כזה. סקרול. עשה טובה לפני שמידנייט תהרוס פה את המקום, תשלח סנדינג לצל שיבוא לטפל בזה, תיקח פשוט מהבנק כמה שצריך. אברוס, אברוס, כי סקרול יעלה לך את הסנדינג. אברוס לא. כן, אבל אברוס זה יום אחר. אני לא הכנתי סנדינג היום. אני יכול מחר. סקרול לא עולה זהב, אברוס עולה זהב. זה לא גם לדרואידים, יואל, זה בארד קלריק וויזארד. אה? כן, זה לא לדרואידים. יש לדרואידים. בארד קלריק וויזארד. יש לדרואידים, לא סנדינג. טוב. לדרואידים יש אנימל מסנג'ר. אתה יכול להשתמש באנימל מסנג'ר אם יש לך בעל החיים העיר מספיק? היא זורקת, לוקחת את התיקים של המסקה, את הבאג אוף טריקס, טיק טיק טיק. צריך להיות טבלה של באג אוף טריקס שאמורה להיות לכם גישה אליה. אוקיי, איפה אני מוצא את הטבלה הזאת? יש למעלה סמל של טבלה שנקראת רולבול טייבלס. אז זה שלושה פסים. אתה יכול גם לגרור את הטייבל עצמו למקרו בר שלך ואז להפעיל את זה בלחיצה. 1, 2, 3. 1x big, 1 black מספר 4 לא יכול להיות פעמיים. נכון, אתה צריך לגלגל את זה שוב. בבון. בבון הוא נפלא בשביל לתפוס את זה. X big אני יכול, הנה ככה בקלות.
אין לי בלאק בר. אתה רואה שמינן חושבת לרגע ואז מסתכלת על אברוס? אברוס, לא חשבתי את זה לגרו. עד הסוף. היא הכינה אנימל מסנג'ר בכלל? לא, זה לא בעיה. היא כרגע סאמן a very large creature בתוך הבית שלו. לא יכול לצאת מהדלת. Very large. כן, תמיד איך עושה? הבלאק בר, טוב, הוא ייעלם בסוף היום, אבל כן, זה לא בדיוק ה... תמיד יכול לעשות לו פולימורף או לעשות לי אין לארג' ואז אני אעשה לו דיימנשן דור החוצה. רדוס, לא אין לארג'. לא, לי אין לארג' או לא רדיוס. אבל אני רוצה להיות גדולה, זה יהיה יותר מגניב. יש לו פורטבל הול? לא, פורטבל הול מרוהט. טוב, אני שם פתק לבבון ואומר לו, לך תמצא את צל. הוא נמצא... מה זה מסתכל על היד כולם? where the fuck צל נמצא? אנחנו לא יודעים, תשתמשי בקסם. אין לי אנימל הנדלינג. אני על מסנג'ר אם אתה צריך, אבל... אם הייתי יודע מזה... אז בואו נשלם לסקרול. אם תתנו לי יום, אני אוכל לסלוח לו הודעה בסנדר. לא, לא, הבעיה היא שאין לנו יום. אין יום, רוצים ללכת. אין יום. או, חבל שלא הודעתם לי קודם, הייתי יכול להכין סנדלים. בוא נעשה את זה מחר וזהו. אוקיי, אז בוא נשלם פשוט לסקרול וזהו. על הסנדלים. כמה אני צריך להוריד, ערן? תבדוק ב... זה ב-DMG, לא? בספלקסטינג סרוויסס, אני באמת לא זוכר. אז אני אמצא את זה, לא נורא, נמשיך. אז היא תופסת... זה גדול ושלמים לסקרול. גמד, אתה רוצה דוב? גמד, אתה רוצה דוב. מה? True words have never been spoken? למה את מתכוונת דוב? את מתכוונת דוב? היא פותחת את הדלת של הסלון, כזה אתה רואה דוב שבלאק בר באמצע הסלון. הגמד כזה עם השריון וה... אוקיי, תעמדו מאחוריי. גמד טיפש. אתה רוצה את הדוב? הוא חיית מחמד. או, הוא גם חיית מחיבה טובה. כן, אבל רק להיום. הוא מעולך? הוא תנסה בדיוק מה שתגיד לו לעשות. בוא נוסק שם. אני אקח את זה. לא, גמל, לא, תגידו. אוקיי. אני מתקרב לדוב הזה בחשדנות. אומר לו, אוקיי, אתה איתי, אבל אם אתה מנסה משהו, הגרזן הזה הולך להיות תקוע כל כך עמוק בגולגולה שלך. אתה מבין אותי? הוא מסתכל עליך, מבק זה. אברוס הולך 100 מטר, 100 פיט אחורה, ושולח לו סנדינג, מסאג' כן. הוא עושה את זה עם קול כזה עבה של כאן. אתה יכול לדבר? הוא מסתכל עליך. טוב, אוקיי, אז אתה ואני ביחד, אני אומר ואני מתחיל לטפס עליו כזה ומתיישב עליו. הוא לא מספיק גדול בשביל לרכב עליו. מה? אני גמד. מדיום סמול. כן? אוקיי, כן. אני חושב שגמד הוא מדיום, אבל... לא, כן, נכון, גמד הוא מדיום. ניר, את רוצה את הביקאקס? כן, בטח. דוב הוא לא נחשב לארג'? לא, בלאק בר קטן. בראון בר גדול. והיא תופסת את הבבון. חבל. דוחפת אותו על אבן, אין לי, ודוחפת את הבבון לעשות דברים. לא, לא. כן, האמת שלחת אותו. ערן, אני רק מוצא את המחירים מאברון. זה לא בדיוק כתבו בפלייר הנדבוק, מחירים מעל דרגה 3. אין לי... כאילו ל-3 במעלה, זה לחש רבה 3. 90 גול. Spellcasting services. רציתם sending? Sending, לחש רמה 3. אה...
יש פה את רימוב קרס שהוא דרגה 3, אז זה 90. 90 גולד, כן כן. אז אני אוריד 90 מה... זה הקבוצתי. סקרול יקליט את ההודעה ויעשה בדיוק סנדינג, כי הוא מקליט את ההודעה, אז הוא עושה את הסנדינג. היא די מטורפת, תבוא לכאן מהר, תטיל את הלך. תטיל את הלחשיבה, תטיל את הלחש והקריסטל ואז מהטבעת, מהר. מה אמרת? מידייט משוגעת, תבוא לכאן מהר, תטיל על השימפנזה את הלחש מהקריסטל והטבעת. מהר. יש לך עוד 6 מילים. זה בח... היא בחדר שלך. נעולה. מידייט אחראית לכל ההרס. את אחראית. אוקיי, סנדינג טיפל, לחש טופל. יופי. ירדנו למטה. עשינו סנדינג, אז אברילי יש שם בבון. היא מסתכלת על אברילי, מסתכלת על הבבון, מסתכלת על שם, יכולים להיות קרוב עם משפחה, והולכת. תשלח את ההודעה המדויקת לעידן באופן אישי. מידית, שבאת את אברילי לבבון. ואם אני מבין נכון, ארגנתם לו את השימפנזה, גבישים speak with animals ואת הבעת עם awaken. כן. אוקיי. היי, איך את מיזה לדבר ככה לעברים? ארגן, ככה יוצרים גובלין. זה הבסיס לאבולוציה. You guys are nuts. תקשיב, זה דבר נחמד וקטן שעשינו. Awaken עולה 1000 פז, שמת לב? כן, הורדנו את זה כבר מהזה. ולוקח 8 שעות להטיל. אני יודע, בגלל זה שמתי אותו בטבח, ונתתי את זה על תדע לעשות את זה. אוקיי. נכון, את האלף אנחנו נוריד ונזכור ש... מתי שמידנייט צריכה להכניס 1000 לקבוצה. זה כנראה נשכח את זה וזה יהיה לא רלוונטי. כן, כן, אני מתבסס על זה, זה בסדר. מי מבקר חומרי גלם בסך 2500 מטבעות זהב בערך עליה, באפנים, אבקות כסף, חומרים לספלס וכל מיני כאלה, אז זה לא משהו מוזר בשביל. בואו נקרא אבריל אחד כמזל לדבר ככה ל... מידנייט אחד כמזל לדבר ככה לאבריל. בבקשה לי. היא הפסידה מולי בהורדת ידיים ואני אגיד מה שאני רוצה שהיא תנצח. אל תתייחס לחתולה הזאת, אל תיקח ברצינות מה שהיא אומרת. רק ככה שורדים איתם. היי, אם העניינים נהיו כל כך גרועים, לא יכולת למצוא אף אחד אחרי מבני עמך כאן? הם לא כל כך אינטליגנטים, אבל הם לוחמים טובים. מה זאת אומרת לא אינטליגנטים? לא דיברת עם אברוס? חוץ מאברוס הם לא כזה מציעה. לא, אנחנו כן מציעה, אנחנו לא אינטליגנטים. היי, אני יודעת מלא על איך לנהל קרב והופעה בקרב. אני מתמחה במה שאני יודעת. ואני הולכת לישון, היא נעמדת מליד אבריל, פותחת את התיק של אבריל ונכנסת פנימה. עכשיו רק איזה אחר צהריים מוקדם. אני חתול שיש לי פיצ'ר שנקרא Out of Laziness ואני אשתמש בו. זמן לשמץ. אכן קבוצה מוזרה לסוף. אז שנחזור לקומה של המינטאורי. אני לא אספה אותנו, אבל כן. אני מניח שאני צריך מתישהו בפעם אחרת לבקר כאן. כן, תיזהר, יש פה בורות ושהיא מוציאה כזה צנצנת עם העשן הזה בפנים והוא... מאוד מאוד, הוא מפרק את מה שזורקים לתוכו, אז אם תיפול לשם אתה תתפרק, אז תזהר. את מתכוונת לחומצה? לא. לא בדקתי, לא ניסיתי לבדוק יותר מדי, רק יש לי את זה בתוך צנצנת. איזה מבורות, הבנתי, אוקיי. אבל יש פה גם מלא מלכודות בקומה. והיו כאן כמה אמבול הורק שעשו חורים, אבל חיסלנו אותם, אולי יהיו עוד. ויש פה סלט מסתובב. סלט. מהתיק גב של אבריל ראש של חתול ששם, כאילו, מסתכל על אבריל במין מבט, או את הולכת להרים את התיק או לא?
תקלו כבר עליי. אוקיי. אז יש לך ראש של חתול עליו, ככה. זה לא כמו לשבת על הכיסא, אבל זה קרוב. למה כוון הסלט? יצור כזה גדול, מכוער, שמטיל קסמים, משתמש בחרב גדולה, שורט. יש אבנים קטנות. יש אבנים שאפשר לשלוט בהם איתו, איתן? יש לנו אחד כזה, רגע, שנייה. כן, אבל זה לא של זה, ניסינו את זה. כן, לא, אבל איפה זה היה? תראי לי את זה, אני צריך איפה זה היה? זה בתיק. זה בתיק, זה בתיק, הנה. הנה, גו. אתם מראים לי זה? כן. אירן, אני יודע מה זה הבאת הזאת? גלגל... וואו. לגלגל וואו, ארקנה? כן, נראה לי ארקנה היה הכי מתאים. בום. אוקיי, גיידנס. בום. אני אסיר, אוי לא, אני אסיר די ארבע. זה היה מקומת אבוליף קומה ארבע, כן? נכון. שבע. אין לך מושג מה זה הדבר הזה. זה נראה, אוקיי. זה אבן ירוקה, והיא נראית מוזרה. היא לא חתוכה יפה, היא משוננת, והיא קצת דוחה במראה שלה. זה בטוח לא איזמרגד, זה לא ג'ייד, זה לא אמרלד, אבל אין לך מושג מה זה. יש לזה ערך כספי כלשהו? לא. מאוד גבוה, אם אתה מוצא את הסלט של זה. כן. אני לא יודע מאיזה חומר זה. Your treasure sense אומר לך שהדבר הזה לא שווה כלום. אף אחד לא יוצא את זה. אני לא יודע מאיזה חומר זה? בתור גמד אני לא יודע מה האבן הזאת? צרקן אייטם. אין לך מושג, זה לא חומר שאתה מכיר. רוב הסיכויים, אם תרצה למכור את זה למוכר, תצטרך לשלם לו בשביל שיקח את זה. אוקיי, מעניין הדבר הזה. אני אשמח אולי בהזדמנות לבדוק את הדבר הזה, אם תרשו לי, אבל אני לא מזהה את החום. אם אתה רוצה לבדוק את זה, אתה מוזמן לשאול את אברוס. היום בערב, אם הוא רוצה, הוא מוזמן לבדוק את זה. או, תנו לי רגע אחד. אברוס, אפשר שנייה את הפנינה שלך שוב? אתם שומעים בקשר הטלפתי מכיוון החתול. אתה יכול לבדוק את זה עם פטיש? כן, אני לא ארצה אבל להרוס את זה. Identify. אני אמרתי, אני אשמח שאתה עושה Identify בערב, לא עכשיו. אה, בערב? זה הולך דקה. לא, זה 10 דקות. 10 דקות ריטואל. אלא אם כן אתה מטיל את זה כלחש. אלא אם כן אתה מטיל את זה בתור לחש, לא מהראשונה, אז זה מהיר. הבנתי, אין לי בעיה להטיל את זה בתור נחת. אוקיי. אוקיי. יוס, מן. יאללה. אני אבזבז פרסלו בשבילו להכיר אתכם. שנייה. ואחרי זה יהיה לי פולו-אפ קוויסט אם אני יודע מה זה סלאד. אוקיי, מה אתה מנסה להבין מהדבר הזה? מה זו האבן הזאת? זאת אבן שליטה בסלד. סלד הוא יצור מממד אחר. They are not native to the material plane, they are not even prevalent in the material plane. הם סוג של large humanoid toads, ומה שמיוחד בהם זה שאם יש לך את הקונטרול ג'ם שלהם, אתה יכול די לשלוט בהם ולהגיד להם לעשות מה שאתה רוצה. אבל הקונטרול ג'ם זה לא משהו אינהרנטי לגזע. הבנתי. לפי הקסם השמימי שלי אני מבין שזה סלאד, לא סלאט. זה יותר הגיוני. שיר תמיד מתבלבלת בשמות. לא, זה... זה יותר משעשע לקרוא להם ככה, ולכן אנחנו קוראים להם ככה. הבנתי, אוקיי. אני... אין פה שום טעות, זה פשוט יותר משעשע. או, כמובן. אני מחזיר לך את האבן. טוב, אז בואו נמשיך, בואו נתקדם. פנינה? את הפנינה, כן. והאבן? כן, גם, החזור לך הכל. אני לא מבין אם הם חכים לו מהקוסם פרקדאי.
לא חשבתי, זה סתם היה משעשע. אני יודע, אני יודע. ערן, יש לנו בבון? לא, שלחת אותו לעשות דברים. לא, עשינו סנדינג. עשיתם סנדינג? היא החזירה אותו. כן. לאברי צריך להיות בבון. בבון. בבון להדף וחתול בתוך התיק. שליש שורט רס בזמן הזה שדיברתם. כמו כן, אקסביק יושב על שיר. שיר אומרת לטרור בירד, תצלי, וכזה. ואם אי פעם אתם יודעים איך מתארים קריאות של טרור בירד, זה אחד הדברים הכי מלחיצים וחזקים שיש. זה יצור מפחיד. לא אומר זה יצור מפחיד. אוקיי, אני חושב שיש כאן מספיק בעלי חיים רחשב, אבל כן משהו בוא נרכב החוצה. בוא נרכב החוצה אל המילה פאורים. אני לא יודע אם אתה רואה את זה אחרת, אבל אני רואה אקסביק רוכב על שיר. לא, אני רואה את שיר על אקסביק. אה, הזזתי אותו. תראה, אני יכול לשלוט עליו, אבל כתה. אל תזיז לי את הטרור בירד. לכולכם יש... הוא מחשב עכשיו לי! בשביל לפשט את התפעול שלי, לכולכם יש אונרס על כל ה-Bag of Tricks, אז don't abuse it. אוקיי. טוב, יאללה, אז... אוקיי, אז עכשיו, כשיש לנו גם את האינשוף שלך, אדוני, אז אני חושב שאנחנו מוכנים. אלא קומה... 12. אוקיי. אמברין מניחה שאת היד על הדלת. יש לנו צנת בטמן כזה, כזה, ו... כן, רגע, אני ארגן לכם כזה. השאלה שאני רוצה לשאול, אחרי השורט רס שלי בתוך התיק של אמברין. קודם כל של חתול על הזה מדבר, אבל הקשר הוא טלפתי. טלפתי עם כולם? אם אנחנו רוצים לבדוק מה זה השער הזה שמצאנו בתוך הקיר? איזה שער? היה שער. איפה שמצאנו את כל החפצים הקסומים? אה, כן. בטח, אני גם... איך קוראים לזה? הבאתי שמן. למה הבאת שמן? סקרול לימד אותי מזמן מה עושים לערימות של עצמות וגופות. אוקיי. יש סיכוי ערן שאתה פשוט מעביר אותנו חוץ לקו האדום? במקום שנלך את כל זה. אתם רוצים פשוט ללכת לשם? כן. אוקיי. כן, הנה, יש לה 10 אויל פלאס. אוקיי, איך אני עושה את זה בלי להעביר אתכם דרך כל המבוך? טוב, זה יאלץ להיות ככה. הוא לא מת. נאו, זה אשליה, היא עדיין שם. כן, רק מי שזיהה שזו אשליה לא רואה אותה יותר, שזה אנחנו. לא, רואים דרכה, רואים דרכה, אבל למיטב זיכרוני היא פשוט נשארת שם. כן, טוב, אז שיר פשוט עובדת פה בקצה. מי נגד עובדת לידו, עוקפת אותו, ואז כזה אומרת הגמד, הגמד, תיזהרו, והוא ישלוף את הוורבר. אשליה ידידי, אשליה. כן, יש שם משהו נראה כמו טרול כחול ענק כזה ב-Idle Animation, ולא עושה כלום. זלורק מסכן, שיר אומרת, תופסת עם ה-Mage Hand כמה, זורקת איזה חבישה בקבוקויים של שמן כאלה כאן, מפזרת אותם, ואז עם ה-Mage Hand פשוט... מה הטווח של Mage Hand? 30 אבל היא שולחת וזורקת עם המייג'הנד, זה לא צריך לדייק, זה לא מטרה קטנה. אוקיי. חמישה בקבוקונים, ואז היא מדליקה לפיד אחד וגם אותו תזרוק. אני צריך לה, זה לא העביר לי נכון את המספרים של החפצים. לא, באמת, פשוט מטילה בונפייר הזה וזהו. תודה. איפה הלפידים שלך? אין לו, שני קומפורמנט פאוץ'.
אוקיי, אז כל הבלגן הזה מתחיל להתלקח. Technically, I create bonfire with bones and fire, so it's a large bonfire. השאלה אם אני צריך את זה concentration large bonfire, או אני... That's very large bonfire, זה... אז כאן, ריינארד, תקפו אותנו אנשי הפרה האלה, ואת רואה, אתה רואה מלא אנשי פרה מתים. מי זה ריינארד? כאן, ריינארד, אתה רואה מלא אנשי פרה מתים, כי הם התפנו אותנו. ותקפה הם סוגדים לאל מרושע, אז... you know. השאלה אם אנחנו רוצים לבוא... אבל אל תתקרב לשטח הזה, כי יש פה משהו קסום שהופך אותך למשוגע, ותוקרב לך לתקוף כל מי שקרוב אליך. תיזהר. אנחנו רוצים לעבור את הקיר, נכון? אנחנו צריכים לעבור פה, או שאנחנו רוצים ללכת לצד, כאילו, מהצד שני ופה למעלה ופשוט להסתכל? שאלה היא איך אנחנו נכנסים לפה? כשאני הייתי מפה, לא הייתי שום דרך להיכנס או דלת סתרים משהו, רן? בוא נלך פה מסביב, לא? לא ראית, אתה נכנס לדרך הרצפה. כן. כן, אבל אני הייתי למעלה וחיפשתי, עברתי חצי שעה שם ואחר כך יצאתי. חבר'ה, יש פה מעבר... אבל לא, ותעשית משהו. בוא נעשה מה מעבר פה מיימים. תראה, אני יכול לעשות בגו פולדינג, ארס אלמנטיאל, לזרוק אותנו בשער, לצאת לחצי שעה, לנוח עוד פעם, אתם תחקרו את השער, ולהוציא אותנו, ואז לנוח עוד חצי שעה. או, איזה אפקט יפה. כן, ככה זו לבש. אוקיי. אפשר לחקור את השער הקסום, אם אנחנו רוצים. יש צד שני לדבר הזה, שובל, אולי נמצא דלת נסתרת בצד השני? זהו, בוא נלך מפה, נחקור קצת הקומה, נראה איפה זה שם. זה לא למעלה. אוקיי, אנחנו לא רוצים לחקור למעלה לפני, או שאנחנו... בוא נסגור את השער, אחר כך נחקור למעלה. למה אנחנו כל כך דוחפים? אוקיי, סתם. לא רע. אבריל. איפה השער, אז נלך לשער. טוב. אבריל. כן. אם נרצה לשאול, מה את מחפשת כאן באזורים הנמוכים של המבוך הזה? בוודאי שמעת על רעידות האדמה שמאיימות להרוס לנו את כל העיר. אני לא אוכל להקים פה ממלכה, כל עוד לא מצאנו פתרון לבעיה הזאת. הבנתי אותך. כן, אכן אני רוצה שתקרה רעידת אדמה שיכולה לקבור את העיר הזאת. המדים חשים משהו על קירות? מה? היא פונה אליכם בטלפתי. גמדים, אתם מוצאים איזה דלת נסתרת על הקירות? אתם מחפשים בכלל? אני עכשיו מחפש, כן. אברוס הוא זה שעובר על הקירות עם passive investigation, כאילו, אבל... של passive investigation של 21, זה לא רע. אם אתה משתמש passive שלך, לא, אתה לא קולט שום... שום טוב בקירות. למה אתם דוחפים אקסביק לתוך הקיר? אני לא יודע, היה לאג וזה נכנס לקיר. אני מצפה שהגמדים ימצאו משהו. ואם הם לא ימצאו משהו, היא אומרת בקול רב, אני מאוד מאוכזבת מהם. שיר מנסה למצוא קירות בלתי נראים בדרך שהיא גילתה שעובדת עד עכשיו תמיד. היא מנסה לעקוץ בהם עם האדמן טייט וורגאקס. אז כן, כזה. טינג טינג. טינג טינג, טינג טינג. הולכת על כל הקירות פה וכזה, בודקת. מחוץ לקו האדום כמובן. רגע, נסתכל על הקירות ואיבחן, הוא מזהה דברים. מה הוא עושה? נסתכל גם על הקירות ונסה לראות אם הוא מזהה דלתות נסתרות או כיתוב נסתר. גלגל פרספשן. אדוונטג'. האם אני יכול להוסיף לזה גם גיידנס? זה לא. לא. אוקיי. אני שואל אם אתה יכול להוסיף איזה סטון קונינג. נטשרל 20. סטון קונינג. רגע. זה להיסטוריה, זה להיסטוריה. על סטון וורק. כן, אני דו היסטורי על סטון וורק. לא, באזור שלך אתה לא רואה דלתות נסתרות.
השאלה היא כמה תיארו לך את המצב פה ומה צריך לעשות. אני אמרתי להם שיש חדר נסתר מאחורי גוש קיר הזה שיש עשר. איזה גוש קיר? איפה סימנת? כל הדבר הזה זה גוש קיר. זה בעיקרון היה לבדוק פה בערך, וכאן בערך נמצא חדר המסתר, איפה שעשיתי חץ. שור. מה זה כל הסימונים האלה? אז ראינו פשוט הולך לאורך כל הקיר. איך מוחקים את זה? מסנים את זה שוב ומוחקים. אתה בוחר את העיפרון ואז על הריבוע עם החתוך הזה. אני לא רוצה להרוס את כל הדרויים, כי יש לי פה גם כמה משלי. גם אבריל עוברת כזה עם היד על הקירות ומנסה לחפש משהו שמרגיש לפני. כרגע לי פרספשן. טוב, אני עושה כל פעם יותר ויותר גרוע. האם אני ראיתי משהו בינתיים? לא. כרגע באזור שעבר אני לא ראיתי שום דבר מוכבד. אולי פה? הבעיה היא שכאילו איפשהו פה אנחנו יודעים שכבר נכנסים לזה. אוקיי, הצלחתי. רגע, אני נעלמתי אבל לא ראיתי כלום. אולי אתה מסמן את הקוף בטעות. שיר, את יכולה להביא לי את הפיקאקס שנייה? כן, אני מסמן את הקוף. כן, קחי. היא מתחילה לחפור או לנסות לחפור דרך הנקודה הזאת פנימה. איך אני עד מסמן את הקוף? שתכנס לכל דבר אחר. מה אתה עושה לקיר? דינג! טינג, טינג. אדמנטייט בוראק. אתה מתחיל, אתה קצת שבבים עפים לפה ולשם, אתה לא מתקדם יותר מדי. טוב, אתם רוצים שאני אקח 10 דקות ואני אצור ניסה? הוא כן ניתן לחפירה. נכון? ניסה. קצת, אבל זה ייקח קצת זמן. אוקיי, אבל אז מפה איזה 15 פיט בערך פנימה יש חלל. איפה? מי עדיין בתוך האלבומך הזאת שם? 15 פיט זה מלא קסם לעשות את זה. כאילו אני יכול לצור על 5 עם פאבריקט. אתה רוצה, את יכולה להפוך לך פרפרת או משהו? את יכולה להפוך לך פרפרת או משהו? כן, זה סלע, כאילו... זה או להשקיע זמן או להשקיע קסם, כי בזמן, אם תוך שעה וחצי הכנסתי אותנו, זרקתי אותנו, בדקנו, הכנסתי אותנו שוב ויצאנו החוצה. אבל זה שעה וחצי. לא אמרנו שיש בעיה להשתמש בקסם לדברים כאלה. לחפור את הקיר הזה עלול לקחת אפילו יותר. אוקיי. לא, אם אני עושה פאבריקט לקיר ויוצר דלת. למה? רגע, מה עבור עושה זה? אם אני אעשה פאבריקט לקיר ויצור דלת. רוצה ליצור בפאבריקט דלת אבן של 5 פיט על 5 פיט. אני לא בטוח שזה יעבוד ככה. היא פאבריקטד הדור. You need... material you can see. Can see stone. I can see the stone. I can shape the stone. I don't see why not. Therefore you can fabricate a giant door. כמה זמן? 10 דקות הטלה? אוקיי. איפה אתה רוצה להטיל לזה? איפה מידנייט אמרה לי? פה מזרחה ממנה. פה מזרחה? אז פה מזרחה אני אטיל 10 פיט של... כאילו... זכור לי, החדר לא היה פה אבל... כן, אבל הנקודה הכי צרה... לחדר, אני יודע איך החדר נראה, הנקודה הכי צרה לחדר היא באזור המקולל, אנחנו לא רוצים את האזור המקולל, אז זה הנקודה הבאה. סבבה. אז זה 10 פיט לפה. האמת,
לפה אז יואל, זה ככה אתה אומר צריך לך פה. כן, רגע, אבל אם נז... מפה זה אפילו יותר קצר, איפה שאני עומד עכשיו. כן. אוקיי, אז אני אעשה 10 פיט שם. שיש, אתם מסבכים אותי, שנייה. המטרה שלי בחיים זה לסבך את הדיאמים שלי. אם יש לך טענות, תשאל את מה עשיתי לו ביום שבת. הוא אמר לי, what the fuck, יואל? מה עשית? לא נורא, לא נורא. זה יהיה ספוילרים להרבה דברים, אז... אתה רוצה, נתנתק את השידור ואני אספר לך. אוקיי, אחר כך. עכשיו אני צריך רגע לשחק קצת עם הקירות. 8 connected 5 foot cube. אז אני יכול לעשות מנהרה באורך 25 פיט. Wait, what? שלחת את ציור של הלחש רגע. אני אשלח. A large or smaller object given sufficient quantity of material. למה זה, זה נשלח? אני לא שמעתי את הרעה של הלחש. זה לא שולח לי זה משום מה. אוקיי, רגע, אני אתקן את זה בקיט אצלי. אוקיי, אני מנסה לחשוב כמה זה דומה לסטון שייפ, שזה גם לחש בדרגה 4. לא, הוא הרבה יותר יעיל מסטון שייפ, איך שכתבו את סטון שייפ. כן, הוא נשמע לי הרבה יותר יעיל מסטון שייפ, והוא באותה דרגה. כן, כן, הסטון שייפ כתבו אותו ממש גרוע על הגרסה הזאת. כאילו... כן, תתחיל לעשות משהו מינורי שיקח לך שעות. כן, אבל שים לב שעל מטל סטול ומינרלים אחרים, המקסימום שלו זה אובג'קט שהוא לא גדול יותר מ-5 פוט קיוב. שהוא מייצר, לא שהוא חופר. כן, זהו, הוא חופר פה. הוא משתמש בפאבריקייט בתור משהו כמו 8 סטון שייפס. כן. אני מאוד מאוכזב מהסטון שייפ של מהדורה 5. אני בטוח שהוא מאוכזב ממך. גם. שים לב, אבל גם הוא לוקח 10 דקות, סטון שייפ. לוקח המון זמן. אוקיי, אז זה אמור לראות בערך ככה, כשאתם פשוט חופרים דרך הקיר. סטון שייפ זה אקשן, יואל. כן, אבל לעשות את מה שאתה עושה עם פאבריקייט ייקח לך המון זמן. נכון. כן. אוקיי. I can't move inside. אז תראו, מצאתי גייט. הנה רגע, גייט. ושם מצאתי את כל החפצים הקסומים והיא מצביעה על ערימת פאבריקייט שם. אוקיי, הם חפרו, חפרתם את הקיר, אוקיי. אוקיי. Now that we know that we can do this, we can abuse the system! אוקיי, אז... רן, אתה מוזמן לשלוח לנו בנרית את התיאור של השער? טוב. זה יראה מגניב. אז זה אמור להיות... אני בקסמים את פאבריקייט. אני ראיתי שיש לך את זה בקסמים. At the south end of the cave are two 15 foot tall standing stones hewn from black basalt. Carved into the lintel stone, spanning them is a large blood red X. איפה קיירו שצריכים אותו בשביל לשלוח אותו לגיהנום מפה? לא, לא, זה בסדר, זה בסדר. שיר מוציאה דאגר קטן, עושה... לא, ביד אין הרבה כלי דם בשביל זה. אתם בשער לא. כן, וכשאתם עומדים קרוב לשער, אז איפה שיש את האבן העליונה מתחילה לדמם מהחיבורים שלה עם האבנים העומדות, ודם מתחיל לזרום במורד האבנים העומדות.
So, this is this evil? How do you know? זה מדמם. אני שואל. למה יש וויז על אברוס? זה כנראה אננסה בלתי וויזדם. אתה לא תסביך אננסה בלתי וויזדם? לא, לא. אני בטעות, הכל טעות. היא מסתכלת על הקריק. קריק, דטקט איבול! אני... חיים בורדין, אני יכול להגיד לך שהדבר הזה הוא איבל. אז תהיו מוכנים אם משהו קורה לי, אני אנסה לגעת בזה פשוט. לא, לא, בבקשה לא שיר. די, לא שיר. שיר, שיר. אוקיי, אז תיגע בזה אתה, נו. אני הפעם. אל תיגעי בזה. אה, נכון, אז גם יש לך גוף מטורף. את יכולה לטעום את הדם בלי בעיה, זה לא יהיה לך מוזר. למה לטעום? לי יש רימוב קרץ, זה בסדר. כן, אנחנו לא יודעים מה זה הדם הזה. אולי זה לא דם אמיתי, וככה אפשר לדעת. היא טורפת. זה חתול. יש איזשהו כתב על האבן הזאת? סימנים חוץ מה-X לא. באדום? X, X באדום. שיר, תעשי לי סכמח. והיא מתחילה לטפס על הבגדים של שיר בלי לחכות כזה, עם הציפוניים בתוך הבגדים שלה. תדע! I slap the X. כלום לא קורה. אני לוקח את הדם של שיר וסלאפ דה X. כלום לא קורה. בינתיים האבנים ממשיכות לדמם לתוך הרצפה הסילעית והאבקית, נעלמים בתוך הערפל ונספגים ברצפה. אולי שמישהו ישלח את הדוב לגרור לפה אחת מהגופות של המינוטאורים? יש איזה טעם מיוחד או זה דם? אתה תואם את הסימון? כן. הוא ממש ישן, הוא ממש יבש. אני לוקח את הדם הזה שהוא מדמם ומורח את זה על האיקס. כלום. אוקיי, this is stupid, let's blow it up. מה, לעשות איקס מדם לא פועל? אוף. רגע, מה שיר עשתה? לעשות את האיקס מאדם לא פועל מחדש, מה שמידה היא אמרה שהיא עושה, לוקח אדם ועושה מחדש. לוקח אדם ומצייר את איקס? לא. טוב, מי יכול לומר לדוב ללכת להביא לנו אחת מהגופות של המינוטאורים? זה כבד. איך יש כאלה מחוץ לחדר, אם אני זוכרת? צריך להיות כאלה מחוץ לחדר, כן. אתם רוצים לעשות דיטקט מג'יק לשטות הזאת? או אידנטיפיי? דיטקט מג'יק, אנחנו יודעים שזה שער קסום, אז כאילו זה, אבל אידנטיפיי לא עובד על השערים האלה, זה לא שהם אומרים לך את התשובה. אני לא חושב שזה אותו סוג של שער. אוקיי, שור, אני יושב 10 דקות Detect Magic ואחר כך 10 דקות ל-Identify. אוקיי, מי בזמן שהוא עושה את זה, לוקחת אבנים קטנות וזורקת דרך השער, ואז קרש... זה פשוט עובר דרך השער. אבל השער, קלון בא ונוגע בשער עם האצבע. אתה עושה Detect Magic. Detect magic, טובה ראשון, ואז אחרי זה... Yeah, this thing is magical as hell. זה אחד השערים הקסומים של הליסטר. סבבה, אז כן, זה אחד השערים של הליסטר. אני זורק את העכבר של שיר דרך השער. אני חושב ששיר הלכה עם העכבר שלה. שיר משתמשת ב... רוקי, למה השם שלך של הטוקן לא השתנה כמו שתיקנתי? אתה צריך לשנות את השם של הטוקן עצמו. אה, נכון. רוקי! תחתוך לי רגע יד של מינוטאור. אז כזה. טוב, ככה. תודה. היא פשוט גוררת על הרצפת היד של המינוטאור, ונכנסת איתה חזרה לבפנים. זאת לי את ה-identify, אני עושה את התיאור המדויק. אני פשוט יכול לפתח את זה בעצמי. ה-identify. אני כל כך אוהב שאחרי שאני מאבד כל הדברים לתוך פאונדרי, כל כך קל למצוא הכל. באמת דם טרי יותר. זה הרבה מהיר מדי ביונד. פאטריקייט לרשימת לחשים, כי משום הוא לא מופיע לי ברשימת לחשים שלי. למה? אני לא יודע, אני מחפש אותו ברשימת לחשים של הספלבוק וזה לא מופיע. הנה, אני רואה את הצלחה, הוא פשוט לא מוכן. הוא אמור למוכן. וזה מה שמוזר. אתה אמור למסוגל להכין 15 לחשים ביום ויש לך 14. אוקיי, הנה הוא מוכן. אוקיי, סבבה. אה, כי זה על אקשן. טעות, בסדר.
אוקיי. שיר בא פנימה, פשוט מחזיקה, נראה כאילו מחזיקה עם היד שלה ויד של מישהו אחר, כאילו ככה, אבל היד השנייה פשוט עצומה נגרת על הרצפה ומשאירה שובל של דם. כן, הבאתי דם טרי יותר. אוקיי. שיר בזמן שמתאים לחשים מנסה עם הדם הטרי לצייר X, מנסה לשפוך אותו על האבן. מנסה... עם היד על הגב. זה לא נראה לי יעזור, אבל פשוט... זה לא עובד. רגע, אוקיי, אז אידנטיפיי. You choose an object you must touch through the casting. It's a magic item, you learn its properties and how to use them. כן, הוא מאוד רחב ב-ability. מה? הוא מאוד רחב ב-ability, זה הנחש הזה. כן, כן. זה שימוש נהדר שהרבה אנשים לא עושים בו שימוש מספיק. כן, אתה מטיל אידנטיפיי על השער, ואתה מבין שבשביל לפתוח אותו, זה פחות או כל מה שמעניין על השער. הטריגר לפתוח אותו זה מישהו צריך לחרוט X בבשר של עצמו. רגע, רגע, רגע. הוא צריך לחרוט או אני יכול לחרוט על שיר? מישהו צריך לחרוט X בבשר של עצמו. אוקיי, שיר! אוקיי. אז אבורוס כזה, אתם רואים אותו כזה? רואים את אבורוס כזה? נתיק לגעת באבן, הוא כזה, אוקיי. אז הדרך לפתוח את זה היא בעצם לגרום לעצמך פגיעה עצמית בצורה של איק. הדבר הזה הוא בבירור סטני ומרושע. אנחנו צריכים להשמיד את זה. אבל אם אנחנו רוצים להבין איך לעבור בשערים, אנחנו חייבים לעשות את זה. אני ממליץ, אם מישהו עושה את זה, שכל השער יתרחקו, כי זה נוטה, השער נוטה להתפרץ. וזה לא מאוד נעים. השאלה אם אנחנו רוצים, עכשיו שאנחנו יודעים איך לעבור את השער, לעצור פה ולא לחקור את הקומה, או להמשיך למטה, או למעלה, או לאיפה שהשער לוקח. אירן, אני יכול להוסיף, איך אני מוסיף פה טקסט בעל הרצפה? כי אני רוצה להוסיף טקסט של... לצייר איקס, רגע. בשביל אפשר לכם לכתוב נוטס על על המפה, זה ידרוש ממני להוסיף הרבה פרמישנס שאני לא ממש רוצה להוסיף. אז תכתוב לעצמך, גילט. תכתוב בנוטס של עצמך. כן. זהו, הבעיה שיש... במעבר שכחתי להביא את הזה שלי, אני חוזר שמחר. אוי, אוי. חסר נוטס, אני חסר נוטס. יש לך את זה? את הנוטס של הסיכום משחק, אתה יכול לכתוב בו כל מה שאתה רוצה. כן, גם שחר יכול לרשום. מה? You are noteless. What do you mean? תרשום, שער קומה 12, צייה עצמית בצורת X בשביל לפתוח. הנה, נעלם. מה בשביל לפתוח? בשביל לפתוח לחרות X. צורת עצמך בצורת X. טוב, בדקנו, אנחנו רוצים אז לבדוק לאיפה זה מוביל? ללכות את השערים הקודמים. למקומות אחרים. בוא נבדוק. יש שערים בכל הקומות, זה מוביל להם בדיוק. מוביל לך מנקודה X, לנקודה, תמיד מסתכל על X באדום, לנקודה כנראה שער כדור לו Y. אבל בתוך המבוא. תגידו רגע, כדי שהסנטינל שילד יפעל, אתה לא צריך בהכרח להחזיק אותו, נכון? הוא דורש את טון, לא? אתה צריך להחזיק אותו, שיהיה לך ביד, לא ללבוש אותו, להחזיק אותו. כמו קפטן אמריקה שמחזיק את השילד לפני שהוא זורק על מישהו כמו פריסבי, להחזיק אותו. הוא לא דורש את טון? אתה לא חושב שהוא יהיה לך על הגב? לא, אתה צריך שיהיה לך ביד. You need to hold it. It needs to be equipped. דמי, טוב. תקשיב, יש הרבה אנשים שאם במיוחד... יש לו הרבה יתרונות, הוא זול, הוא יעיל בצורה מפחידה, אבל אתה צריך להחזיק אותה. אם יש לך שילד שמתחבר בסטראפ והוא לא אחד שאתה חייב להחזיק כל הזמן, זה די הגיוני פשוט לא להוריד אותו כל עוד אתה בפעילות. אבל אתה לא יכול לשים שני מגנים. אתה יכול, זה לא עוזר. אתה פשוט לא יכול להחזיק עוד נשק אחר. בצקחה.
וגם לכל מי ששיחק, אוקיי, שחר, אם כל הנחשים שלך... לכל מי ששיחק Assassin's Creed ולהלה, no, wielding two shields is not practical. אבל ערן, כל מי ששיחק Assassin's Creed Dark Souls יודע שזה יכול להיות very practical. It's not practical. ערן, אני וורקאסטר, באופן עקרוני יכול לגמרי להיות פרקטיקל. כן, אתה יכול להטיל לחשיב, ולא להשתמש בשום נשק. כן. טוב, זה כבר חשך. אני רוצה לשאול שאלה... אתה מקוטע ואני לא מבין אותך. יאל, מה? אם אתה מחזיק שני מגנים, האם אתה מקבל את הבונוס של שניהם? לא. אתה מקבל את הבונוסים הקסומים, אבל בונוס רגיל של מגן, רק את הרגיל. כן. אלא אם כן את הסוג של פייר ג'יינט עם השם דרדנוטס, ואז אתה יכול להשתמש ולקבל את הבונוס משניהם. לא, אבל אם יש לי מגן של... אם יש לי מגן שקסום של... בכל מקרה, שיר הזו שהשיחה על המגנים, לוקחת את היד שיש לה את המגן וחורטת X בכף היד, פשוט הולכת דרך השאר, אז כן, זה בעיקרון מה שקורה. אוקיי. רצה הצידה. אז כן, שיר ניגשת למרכז, תגלגל לי נזק של פגיון. כמובן, נזק של פגיון של שיר, אבל. שזה אומר? יש לה מינוס לסטרנק. אוקיי, אבל לא, אני מדבר על... כן, פשוט הנזק. כן, כמה סטרנק? זה מינוס 2, די ארט מוס 2. אבל זה דקסטריטי. כן. אני יכול להשתמש בפינס, אני לא חייב. זה יותר עניין של איך אתה התרגלת להתאמן עם הנשק ואיך תרגיל להשתמש בו, ואתה רגיל להשתמש בו עם דקסטריטי. אתה לא יכול להחליף איך שבא לך מה בא לך. שאלתי את השאלה המאוד מדויקת, האם לפצוע מישהו ב-X פותח את השער ולא את עצמי, ואז אמרתי אני אפצע את שיר, האם זה פותח את השער? הוא אמר לא, אז כאילו... כן, נזק רגע, יואל, יש לך סיקל, לא? הסיקל שלי! מה שצריך עם סיקל זה רק... תן לי רגע לחתוך את היד, תני לי רגע לחתוך... תעשי לי איקס עם היד עם הסיקל, תני לי לעשות איקס על היד עם הסיקל, שנייה. כי אז זה לא פינס ופן. פשוט תגלגל 1 קוף 4 פלוס 2, מה הקטע שלך? אני הולך לקנות סיקל דבר הבא, אירן. מצוין, גלגול נהדר. זה יכול להיות 2, בגללך זה 6. גלגול נהדר. אני רוצה שבהנחה, וזה אלו המיקומים הנכונים, ששיר ורגנר יגלגלו דקסטריטי סייב. איך שיר נכנסת לעמוד פה כשהיא עושה את זה מתחת לשער, ערן? תגלגלו דקסייב. שיר חוטפת 20 force damage בזמן שרגנר חוטף 10, וזה יהיה חזק. וואו, איזה רעשים. כל מעצבן במבוך, אתה שוב לא נותן לנו לעבור. ופה אנחנו נעצור, כי אני צריך כנראה למפות את קומה 19. הוא מפתיע לנו לעבור? ל-19. לא ל-13, ל-19. אני אגיד לך, אם נראה מקום לא מוכר כנראה נחזור חזרה. אוקיי, אבל זה בכל מקרה זמן טוב לעצור, ואני אכיל לפחות את החלק של קומה 19. זה זמן טוב לעצור, אבל בכללי, כן, לא, אנחנו לא נמשיך. אנחנו נתקן. אבל היי, הכנתי ספיישל אפקטס ותאורה, וזה מגניב. אוקיי, פעם הבאה, ערן, לא לגלות לנו לאיזה קומה. אני לרוב בסדר עם זה. ערן, אני הבנתי, אני הולך לקנות סיקל. כי אז אנחנו יודעים שאנחנו לא בעצם הולכים לקומה 13, אלא לקומה 19, אחרי שאנחנו פוגשים דרקון לטייל ליון אדום, וכאלה... מתי אי פעם שער מקומה 1 הביא אתכם לקומה הצמודה? נבר. הוא לא עשה את זה.
אוקיי. תנתק את השידור, אני אספר לך. כן, אז אנחנו נגיד לילה טוב, ותודה למשחק. ביי ביי. לילה טוב. ביי. ביי.